חיים. היום הרי זה יוטס כסלו, יום ההילולה של המגיד ממזריץ', וחג הגאולה של האלטר רבה, והרב רש"ב קרא ליום הזה בשם ראש השונה. אז זה שמציינים יום הילולה של צדיק, זה דבר ידוע ומפורסם, שביום הילולה של צדיק, אז כל מה שהוא עשה במשך ימי חייו עומד ונמצא ופועל ישועות, וכמו שכתוב בסידור של אדמו האמצעי בשער על הגבוהימר, הוא כותב
שביום הילולה של צדיק, אז הנשמה שלו עולה עד שורש נשמתו במקום הגבוה ביותר. ומשם הוא פועל ישועות. אז זה שמציינים יום הילולה של צדיק זה ידוע, ברור. יש נוהגים שאומרים תחנון, שלא אומרים תחנון. אבל זה דבר ידוע בעם ישראל. זה שמציינים גם יום גאולה, שצדיק יצא מבית הסוהר, או יהודי שהיה בעת צרה ויצא מבית הסוהר, זה גם דבר שבהלכה כתוב שביום שנעשה נס, לא לעצמו, לרבו, צריכים לציין את זה. עד כאן הדברים מסתדרים על פי מנהג ישראל ועל פי השולחן ערוך, שצריכים לציין יום הילולה וצריכים להודות להשם ביום הצלה של יהודי פרטי, יהודי כללי, רב, נשיא ישראל. אבל הרב הרש"ב אומר על י"ט כסלו שהנקודה של י"ט כסלו שביום ההילולה של המגיד, ביום שהאלתר בניגל, זה ראש השונה לחסידות. זה דבר תמוה מאוד. זה דבר תמוה כי לכל דבר יש איזה שם. אפשר להגיד על דבר שזה יום סגולה, עת רצון, יום הבויר, יום הילולה, אבל להגיד על דבר שהוא ראש השונה, זה דבר, צריך על זה אחריות. מה הכוונה שזה ראש השנה? ואם אנחנו חושבים שהכוונה רק על דרך הרמז, או על דרך הדרוש, אז ביום יום ובתניה, הרב הרייץ הכניס בתניה במאיר השיעור, הרי לומדים את התניה מי"ט כסלו ועד י"ט כסלו. זאת אומרת, אצל חסידים השנה החסידית מתחילה היום ומסתיימת בי"ח כסלו, אז הסדר שלומדים תניה, היום למדו את התשע ואת הסקומה של רב זושה מנפולי והסקומה של רב יהודה הכהן, ואחר כך לומדים הסקומס בני המחבר וכולו וכולו, אבל המתחיל מהיום, בסדר? אבל בתוך התניה במאיר השיעור, שיש את החלוקה היומית, אז הרב הרייץ בתוך התניה בסיום, הוא כותב גות יומטב, לשונו טובה בלימוד אכסידס ובדרכי אכסידס, תיקוסיימו ושיחוסיימו. כתיבה וחתימה אנחנו יודעים שיש בראש השנה באלף תשרי. אין כתיבה וחתימה נוספת. והרב במברקים ובמכתבים ששולח להתוועדויות של י"ט כסלו, אז הרב מתחיל את המברק, את המכתב, לכל המשתתפים בפברנגניש הגדולים לי"ט כסלו, לחיים ולברוכה, לשונו טובה בלימוד אכסידס ובדרכי אכסידס תיקוסיימו ושיחוסיימו, יש המשך ויצליחו בעשיית הכלים, כדברי חז"ל על הפסוק פודו בשולם נפשי מקרוב לי, העסק בתורה ובגמח, ימי זכוין לקיום היוד, ימי החונה לחנוכה, נוסח, והרב מסיים את המברק. אז זאת אומרת, הרב הרייץ הכניס בתניה שיש פה איזו כתיבה וחתימה טובה. זאת אומרת, זה לא סתם ראש השנה, זה ראש השנה עם כתיבה וחתימה. מה הפירוש בזה? זה נשמע כל כך גבוה מאוד, או שזה נשמע דרשה, רעיון. רוצים, איך אומרים, לסבר סאיזן, רוצים רק, איך אומרים, לרומם את היום, או שבאמת הכוונה ככה, שיש איזו כתיבה וחתימה טובה בראש השונה לחסידס. בכלל, מה פירוש ראש השונה? הרי במשנה כתוב הרבה ראש השונים. לא יסיפו, לא יסיגרו, שאלות שמפחדים לשאול. צריך לשאול את זה. מה? יושבים אם הציון היה היום שיושבים רק ליום הילולה של הרב המגיד, בסדר. אז לא עושים כזה רעש, ולא כל העולם מציין את זה. היום אין מקום בעולם הזה שלא מציינים י"ט כסלו. אין מקום בעולם הזה שלא מציינים. לא רגש מסממש. בארץ הקודש, בכל מקום. בעיירות, ביישובים, בשכונות, בבסיסי צה"ל, בבתי רפואה. בכל מקום יש ציון לי"ט כסלו. יותר גדול, פחות, כל אחד, כל מקום לפי עניינו. בכל העולם,
אין מקום שיש יהודים שלא מציינים את י"ט כסלו. אם זה היה רק יום הילולה, או רק עניין שהאלטר רבי יצא מהמייסר, זה הנקודה. יש עוד צדיקים, וגם ברבי חב"ד, שהיו במאסר ויצאו, ולא מציינים את זה בכל העולם כולו. בהסתלמוס י' כסלו, אדמו היה במאסר, הרב הרייץ היה במאסר. לא מציינים את זה בכל מקום. זה לא נהפך למשהו שזה נחלת הכלל, שכולם יודעים שיש מציאות של י"ט כסלו. לא רק שיודעים, אלא שיש לזה משמעות, זה משתתף, זה קונה ספר, זה חושב מה הכוונה. אבל בכל מקום, אז מציינים את זה בגלל העניין של ראש השונה, בגלל עניין יותר פנימי ואמיתי שיש ביום הזה. מה הכוונה? ועל זה יושבים בהתוועדות כדי להבין מה המשמעות של היום, ומה זה אומר עלינו היום. הרב לפעמים היה אומר בפברנגן, זה הקלוץ קשה. זה הקלוץ קשה. יש בפברנגן שהרב היה שואל שאלות על רש"י, על רמב"ם, זוהר, אז לפעמים היה אומר, נוסף לכל השאלות האלה, זה הקלוץ קשה. מדברים חסידס וכולו. יש עוד שאלה שגם שאלה סתם. במודעות שעושים על י"ט כסלו, אז בהרבה מודעות כותבים ומציינים שהאלטר רבי אמר והבטיח שמי שישתתף בשמחה שלי, אני אוציא אותו מן המיצר למרחב, מן הגשם אל הרוח ומן הגהנם. מי שלמד תניא, מי שלמד תורה, מי שלמד ליקוטי תורה, מי שלמד חסידס, אין הבטחות בחסידס. אין הבטחות בחסידס. מישהו זוכר איזה מקום שיש הבטחה, תעשה ככה ואני מבטיח לך שכך וכך יהיה. במיימר חסידס או בספר התניא, אין הבטחות. למה אין הבטחות? מכיוון שכל הסדר של העבודה בדרך חב"ד, זה הפשט שאתה צריך לעבוד בכוחות עצמך. לא מבטיחים לך, אין כזה, אני מבטיח לך. זה יסתדר. בניגוד למקומות אחרים שהיו צדיקים, שמרוב ועוצמת קדושתם הבטיחו, ואמרו, אתה קשור, משהו, אתה מחובר, אני מבטיח לך כל מיני דברים. נתנו הבטחות בגשמיס וברוחניס, וברור שההבטחה שלהם היא הבטחת אמת. אבל בחב"ד הרב מיד שקיבל את הנשיאות, מיד אחרי המיימר שהרב אמר, אז הרב אמר, ארץ החיים עדן, תקשיבו יהודים. בחב"ד וצדיק באמונו שיחיה, כל אחד צריך להיות הצדיק לבד וצריך לחיות לבד, ייתנו ברכות, יעזרו, ינגנו ניגונים, אבל את העבודה שכל אחד צריך לעשות, הוא צריך לעשות, ואף אחד לא יכול לעשות את זה בשבילו. את הכוח של נפש הבאמיס ואת השטוס דלאום הזה, זה לא יעזור ברכות וניגונים, זה כל אחד צריך לעבוד ולהשלים את העבודה, ואי אפשר לסמוך שיעשו את זה. זה הרב אמר שסיים את המיימר בי' שבט תש"א, המילים האלו ארץ החיים עדן, תקשיבו יהודים, כי עד שהרב אמר את המיימר לא ידעו אם זה כן הרב קיבל את הנשיאות, לא קיבל את הנשיאות, הרי שנה שלמה הרב נמנע ולא אמר מאמרים וכולו, כידוע כל סיפור העניין. פה הרב אמר מיימר, שמיימר אומר רב, אז מיד אחרי המיימר שמישהו נעמד להגיד שחיונו, יהודי שהיה אצל הרב רשבות, נעמד והתחיל לרקוד וברך שחיונו משהו ומלכוס, והיה שמחה גדולה, אז מיד הרב עוד גלח בוורנט, מיד הוא אמר, ארץ החיים עדן. בסדר? המיימר נאמר, קיבלתי על עצמי כביכול, כן? אבל זה לא במקום מה שכל אחד צריך לעבוד, ואדרבה דורשים. ומי שרואה את השיחות ואת המאמרים של הרב, ומעל את הרב, כל מיימר יש עוד דרישה ועוד דרישה ועוד דרישה. מפברנגן לפברנגן אצל הרב אי אפשר מיטלטן את הדרישות שיש בהתוועדות. תעשה ככה ותעשה ככה ותעשה ככה ותעשה ככה. כל שבת, כל יום יש עניין חדש מה צריך לעשות. אז מתוועדים בי"ט כסלו, אומרים שמי שמשתתף בהתוועדות הוא מתברך. אז מה, תראה בשבר את כל השיטה. אמר, מי שמשתתף בפברנגן של י"ט כסלו, זה משהו אחר. בכלל אני דורש עניין של עבודה. בכלל צריכים ללמוד ולהתייגע ולהתבונן ולהתפלל ולעשות ולעבוד. פה בי"ט כסלו פתאום מתעמול, פתאום נעים פתאום דרך אחרת, פתאום סגנון אחר בעבודת השם.
שאם אתה משתתף בשמחה, אני כבר מוציא אותך. איך זה מסתדר? איך זה מסתדר עם כל השיטה? כל מילה שהאלתרבה אמר זה אמת. אם הוא אמר ככה ופרסמו את זה והוא פרסם, אז זה עניין אמיתי. עניין שרבה אומר צריכים ללמוד. צריכים ללמוד. כי אם שכינה מדבר סמיתר גרוינה וזה נשום את דאצילס, אז כל מילה צריכים ללמוד. אנחנו רואים אצל הרבה, איך שהרבה מתייחס לוורט, שאמר אחד הרבים, משפט, מדייק ושואל ומקשה ומסביר, ומבאר איך שהוורט הזה הוא מיוסד על פי ניגה ועל פי פשט, רמז, דרוש, סוד, ומדייק בגרסאות. אם עברו גרסאות בשם הבעל שם טוב, בשם האלתרבה, איזה עניין עם שני גרסאות, זה גרסאות לא מהותיים כל כך, לפי הגרסה הזאת הכוונה ככה. אפילו שהוא אמר רק אחד מהגרסאות, אבל מכיוון שעבר מחסיד עם שני גרסאות, אז צריכים לדעת מה מלמעלה רוצים לרמז בשני הגרסאות. כמו שלומדים ברמב"ם שני גרסאות, ככה רבי לומד וורט של רבי. לא משנה אם נשמע וורט ועבר וזה עבר דרך רבי, וורט שעברת מרבי לרבי, לא וורט שאמר חסיד, וורט שיש קבלה שהרבי אמר ככה. זה מובא בשיחות של הרבי הריי"ד, של הרבי הרש"ב. אז לומדים את זה שזה תורה מסיני, אז צריך ללמוד את זה. אז מה הפשט בדברים? ראש השונה לחסידס, ומי שישתתף בשמחה, שכל מי שבא לפה יחד עם רבבות יהודים, בלי גוזמה, לא יודע להעריך במספרים, יהודים שבאים רק עכשיו בבנייני האומה בשבוע האחרון, היו עשרות אלפי אנשים שבאו, כל אחד בא להשתתף בשמחה של אלתרבה. בא להשתתף, הוא בא לקנות ספר, הוא בא להיות בהתוועדות. כל אחד שבא. אז כל אלו שמשתתפים בשמחה, אני מוציא אותם מן המרצה למרחוב. זה שבאים, זה מספיק, זה כבר העבודה, זה מספיק. לפי שיטת חב"ד שדורשים עבודה, באים להתוועדות, משתתפים בשמחה, זה מספיק. זה צריכים לחשוב על זה. זה צריך להגיד לחיים. אם הוא אמר, סימן שזה נכון. נכון, בדיוק. אם הוא אמר, סימן שזה נכון. בדיוק. חיים לחיים. Yeah.
מה הפירוש בכלל המושג ראש השנה? ראש השונה בכלל,
המושג של ראש השונה באלף תשרי. הרי בראש השונה כל העולם נידון, כל בו אילום יעברו לפניך. ואחר כך יש 4 ראשי שנים פרטיים, ואחר כך יש כל ראש חודש זה ראש חודש, ואחר כך חז"ל אומרים עוד דום נידן בכל יום, ואחר כך חז"ל אומרים לרגויים תבחננו, לרגויים תפקדנו. זאת אומרת, מצד אחד בראש השונה מחליטים הכל, ולאידך בחג נידונים על המים. ראש השונה לאילן זה לעניין מייסרס. אז מה הפירוש בזה? מה הפירוש בשפע שיש בראש השנה? איפה השפע הזה נגזר? ואיפה הוא נמצא? איפה כותבים אותו? באיזה מקום? באיזה שלב? באיזה דרגה? אז מבואר על זה בליקוטי תורה, בפרשת קורח, באריכות, שהדין ומשפט שמחליטים בראש השנה זה במלכוס דאצילס. יש הרי 4 עולמות, יציר, בריאה ואצילס. במלכוס דאצילס ששם זה המעבר בין אין סוף לנברואים, כי עולם האצילות כולו אלוקות, עולם האצילות אין שם נברואים, רק נאצלים עליונים, זאת אומרת רק נשמות גבוהות. איפה מתחיל להיות גדר של נברו? זה בעולם הבריאה. מלאך מיכאל, מלאכים הכי גבוהים נמצאים בעולם הבריאה. במלכוס דאצילס מחליטים מה יהיה עם הנברואים בבריא יציר העשייה. מה יהיה עם כל המלאכים, ומה יהיה עם כל מלאך, מה יהיה עם כל עשב, מה יהיה עם כל דומה, מה יהיה עם כל צומח. נו, מלכוס דאצילס עוד לא יודעת שיש מלאכים. מה פירוש עוד לא יודעת שיש מלאכים? בעולם של עולם האצילס לא מכירים חוץ מאלוקות בכלום. בעולם השכל, בעולם רוחני, לא מכירים בדבר גשמי. כי עולם רוחני אין שם דבר גשמי. אי אפשר להכניס מזלג לעולם החוכמה. החוכמה יכולה להבין מה זה מזלג, אבל אי אפשר עם מלקחיים עדינות לדבר עניין של שכל. כי בעולם השכל אין מציאות של כלים, ואין מציאות של שום דבר גשמי. אז אם בעולם השכל לא מבינים מה זה דבר גשמי, מה פירוש לא מבינים? אין את המושגים האלו בעולם הרוחני. שאומרים שהאדם נמצא בגן עדן הוא שוכח איזו דעה ילמה, הוא שוכח מכיוון שהוא מגיע לכזה שלב שאין את המציאות הזאת. אין את המציאות הזאת נעלמת. מה הפשט הילמה? כל אבלי עולם הזה נעלמים, לא נמצאים, לא יודעים מה הכוונה. לא יודע מה, אתה מדבר על גייבה, לא יודע מה זה. לא יודע מה הכוונה גייבה. אתה מדבר על ישס, על מציאס, על טייבה, תאווה גשמית, לא יודע על מה אתה מדבר. כשאדם מגיע לגן עדן הוא שוכח מהמושגים האלו. שוכח איזו דעה ילמה. נו, אז במלכוס דאצילס, בעולם כל כך גבוה, שהוא יותר נעלה מגן עדן העליון. גן עדן התחתון ביצירה, גן עדן העליון בבריאה. מלכוס דאצילס זה יותר גבוה. שם מחליטים בן חי ומזינה שיהיה לאדם בכל השנה כולה. מה יהיה לו ומה יהיה לכל הגויים להבדיל, ומה יהיה לכל הברואים, ומה יהיה איזה צמח יגדל, ואיזה אילן יגדל. מחליטים, אני לא מבין, איך אפשר להחליט במלכוס דאצילס שלא יודעת עדיין את המציאות של עולם הזה הגשמי, איך אפשר להחליט כאלו דברים? אז מבואר על זה בליקוטי תורה, שההחלטה בעולם האצילס, מה שמחליטים, ההחלטה היא איך שעולם האצילס מסתכל על דבר גשמי. זאת אומרת, לא מחליטים על הדבר הגשמי, איך שהדבר הגשמי, איך שהוא גשמי בפועל. כי איך שהגשמי בפועל עוד לא נמצא בעולם הזה. מה מחליטים? מחליטים על השורש הרוחני של הדבר הגשמי. מחליטים על הבן חי ומזינה, איך שהשורש שלהם בעולם למעלה. על זה מחליטים. ומכיוון שהעולמות הרי הולכים בסדר השתלשלות, אז שמחליטים שמה, אז אחר כך זה יורד מדרגה לדרגה, ועד שזה מגיע בגשמיות לעולם הזה הגשמי. אבל ההחלטה היא על העניינים איך שנמצאים בעולם הרוחני. ולכן, גם אם יהודי נעמד בראש השונה
בדבקות, והוא נמצא בהחלטות טובות, והוא מקבל שנה טובה ומתוקה, אז לפי הפשט הפשוט של הדברים, הוא היה צריך ללכת לישון אחר כך. הרי בראש השונה ועשר עושים את שוב והתעוררתי, ונחתם בשבילי שונותי ומסוכר, וזה כבר כתוב, אז מה אני צריך אחר כך לעבוד כל השנה כולה? הרי כל מזוני יוסף של אדם כתובים, מראש שונה עד ראש שונה, אז הכל כבר כתוב וחתום ומוחלט, וחותמים על זה הרי במלכוס דאצילס. אז אם חותמים על זה שם, זה ברור שזה ככה יהיה. אז מה צריכים אחר כך כל העבודה? אז מבואר על זה שפירוש הדברים, שכל העבודה כל השנה, להלביש את מה שהוחלט במלכוס דאצילס, שזה השורש של העניינים הרוחניים, להלביש את זה בלבוש גשמי. ועל זה יש דין ומשפט כל ראש חודש וכל יום. האם תזכה שאותם דברים שכתבו במלכוס דאצילס בשבילך, אבל שאיך שמלכוס דאצילס מבין מה זה בונה חיו מזיינה, מה הפשט בזה, איך שזה בלבוש הרוחני, שזה ירד ויתאבא ויקבל לבוש גשמי. כל דבר צריך לדבר בגשמיס כדי להבין. אתה מגיע לאיזה, להבדיל, אתה מגיע לאיזה איש, שר, שהוא אחראי על איזה עניין, והוא יכול להחליט על תקציב וכו' וכו'. הוא אומר לך, שמעתי את הבקשה, ואני נותן לך תקציב, כמה שאתה צריך בשביל זה. בסדר, אז יש אישור. שהאישור הזה ירקום אור וגידים, אז צריך אחר כך למלא תפסים ברשות המחוזית ובפקיד, ושזה יעבור את כל הוועדות למיניהם, עד שאותו החלטה שהוחלט שהתקציב הזה עובר יגיע. מה אין המושל דומה לנמשל? במושל השר מבין מה זה $1,000,000. כל העניין הוא שכדי שזה יעבור את הפיקוח ושזה יעבור את הסדר, אז צריך למלות את כל התפסים ולראות שעומדים בכל הקריטריונים וכו' וכו', כדי שהדבר ירד לתקציב בפועל ויגיע לרשות המחוזית והעיר הפרטית והבית ספר הפרטי והכיתה הפרטית והתלמיד הפרטי. אז פשוט צריכים לעבור, כן? אז צריכים לעבור את כל הסדר השתלשלות שזה יעבור. אבל בעצם אין פה שינוי מהותי. יש פה שינוי של מערכת שעוברת משלב לשלב. אבל שמדובר להעביר ממלכוס דאצילס בראש השונה, ששם יודעים מה זה בונה חיו מזיינה, אבל איך שמסתכלים על זה במלכוס דאצילס, שזה אחר כך ירקום אור וגידים בגשמיאס, שיהיה פרנסה בבונה ובחיו במזיינה. באיזה אופן זה יהיה? מתי זה יהיה? באיזה כמות? באיזה ציור ובאיזה אופן? על זה יש דין ומשפט כל ראש חודש, על זה יש דין ומשפט כל יום, ועל זה יש דין ומשפט כל רגע. זה כל פעם להלביש בלבוש. כמו שמובא בחסידות את הסיפור מהבעל שם טוב, שבא יהודי ולא זכה לילדים, הוא ביקש ברכה, אז הבעל שם טוב אמר לו, אם תוותר על כל הממון שלך. אז מובא בחסידות הסיפור הזה, שהבעל שם טוב ראה שבכלל במלכוס דאצילס בראש השונה, היה שם שפע בשבילו, אבל לפי המעשים שלו הלבישו את זה בממון. היו צריכים להחזיר את זה בחזרה לכלל במלכוס דאצילס, לוותר על איך שזה יתלבש במומן, להחזיר את זה לשפע הרוחני, איך שבמלכוס דאצילס, ולבנות כלי, שהכלי יהיה בבונה. אז הבעל שם טוב ידע איך להעלות את הדברים לשורשו ומקורו, איך להלביש את זה אחר כך בחזרה בעניין הפרטי. על דרך מה שכתוב בנוגע לבת של חנין בן דייסר, שלא היה לה שמן להדליק לשבת, אז אבא שלה אמר לה, מי שאומר לה שמן וידליק, יהיה מלאכימץ וידליק. מה זה מי שאומר? הרי מתי שהשמן נהיה שמן הוא שמן, הוא כבר יקבש בלבוש של שמן, הוא לא יכול להפוך לחומץ, צריך להחזיר אותו למי שאומר. נחזיר אותו למי שאומר, שם זה פשיטס, שם אין ציור, שם זה חומר פשוט, אפשר עוד פעם להלביש את זה בציור מחודש. מחזירים את זה בחזרה לשורש הראשון, ובשורש הראשון יש שפע, ואחר כך מלבישים את זה עוד פעם בציור הפרטי. אז הצדיק צריך שני דברים,
דבר ראשון, להחזיר בחזרה לשפע בעולם העליון, ואחר כך לתת כלי למקבל שהוא ילביש את זה במה שחסר לו. וזה העבודה של כל יום ויום. שלכן אי אפשר כל השנה לא לעשות, אלא אדרבה. צריכים כל השנה להעמיד כלי נכון שהשפע ילבש. שאותו שפע רוחני יתלבש. זה הפירוש הפשוט ראש השונה. על דרך זה שמדברים בנוגע לראש השונה לחסידס. בראש השנה, באלף תשרי, יש החלטה על כל העניינים. גם על גשמיס וגם על רוחניס. הכל מחליטים בראש השנה. מבלי להיכנס כרגע לשאלה איך אפשר להחליט על דוב רוחני, הרי זה תלוי בעבודת השם. אני יכול להבטיח לך ילדים ופרנסה, אבל אני לא יכול להבטיח לך אבי וירא. אבל האלתר רבי כותב בליקוטי תורה שבראש השונה יום כיפר מחליטים גם על אבי וירא. אז יש החלטה, ואחר כך צריכים לדעת איך אותו החלטה תתלבש ויהיה בפועל ממש. וכל עניין פרטי יש לו יום מיוחד בשנה, זמן מיוחד בשנה, שאז זה הזמן לעשות את הכלים, שאותו עניין רוחני שהחליטו בראש השנה, בגדרים של מלכוס ואצילס, להעמיד עכשיו כלי כדי שכרגע זה יהיה. אז בחג נידונים על המים. אם תבקש על מים אחרי החג, השם לא ישמע, אבל יש זמן שכרגע הכלי הוא באופן כזה, שכרגע זה הזמן שדנים בזה ונותנים את זה. גם לא בחג אם תבקש, בסדר, אז יש ועדת חריגים, ותמיד אפשר להגיע בכביש עוקף, כי יהודי הוא למעלה מכל הסדורים של סדר השתלשלוס. אז גם אם מצד סדר השתלשלוס, הזמן שקובעים על המים זה סוכס, וכן הלאה בכל ראש שונה וראש שונה, יהודי יכול לעמוד למעלה מהגדרים האלו. אבל יש זמן שזה הזמן. זה הזמן שנותנים. ראש השונה לחסידס הפירוש הוא שהיום, היום מחליטים, והיום מעמידים כלי, לא רק מחליטים למיילו, היום מעמידים כלי כמה חסידס אתה תקבל כל השנה. מה הפירוש כמה חסידס תקבל? אני אשב ואני אלמד. מה הפירוש כמה חסידס אני אקבל? אני יכול הרי כל יום ללמוד מים חסידס. מה הפירוש? היום מחליטים כמה חסידס אני אקבל. ושונה טובה בלימוד החסידס בדרכי החסידס. כותבים, חותמים, נותנים לך. מה היום צריכים לעשות ומה ישנה היום מלפני שבוע? ומה היום עוד שבוע מה יהיה? מה קורה היום? מה זה הראש השונה היום שהיום מחליטים על עניין רוחני שהיום זה הראש השונה לזה? צריך להגיד לחיים. הסברים ארוכים זה לא... לחיים. אם אתה רואה שלא לעניין תכוון. מי שיושב מול צריך לכוון. התוועדות, כולם יושבים ביחד. מה שלומך, מה נשמע? פה זה לא המקום של המסוגדים דווקא, כולם.
חיים, במיימר אני לדוידי בליקוטי תורה שלומדים אותו בחודש אלול, אז האלטר רבי מדבר שם על העבודה של אלול מיד בתחילת המיימר. אז האלטר רבי אומר ככה, שאני לדוידי זה אלול, זה הכנה לוודוידי לי. מה זה ודוידי לי? זה זמן שיש איסגלוס המלך למעלה, כי מלכוס חו מלכוס כל אילומים, ומכיוון שבראש השונה זה זמן של התגלות המלכות של הקדוש ברוך הוא, אז גם בעולמות עליונים תיפול עליהם אימו ופחד. מלך יושב על כיסא דין, אז נופל אימו ופחד. כותב האלטר במשפט שזה מיד בתחילת המיימר, ומזה תיפול יראת השם לאודם שלמטו, מזה יהיה לאדם גם יראת שמיים, מכיוון שהמלך יושב על כיסא דין וזה זמן של מלכוס חו מלכוס כל אילומים, אז יש אימו ופחד בעולמות עליונים. אז לכן בעשרת ימי תשובה וראש השונה יהודים מתעוררים בעירה, כי הקדוש ברוך הוא יושב על הכיסא של המלך,
ולכן מתעוררים. ואז יש שם שורה שגם יש דברים שעוברים מהר. אני מנסה לצטט את זה כמעט בלשון, אולי ממש. כי אין יראת השם ואהבת השם נטוע בליבו של אדם, אלא אם כן מקבל מלמיילו. אין יראת השם ואהבתו נטועה בלב האדם, אלא אם כן הוא מקבל מלמעלה. ככה ממש בשורות הראשונות של אני לדייד. כדי שתירוס על פניהם, אין יראת השם ואהבתו נטועה בלב האדם. זה לא יכול מצד עצמו, אלא הוא מקבל את זה מלמעלה. והוא כותב לזה שורה בהמשך, שזה המלך הקודש. למה? זמן של הסגלוס מלכוס של המיילו. במילא אז בעולמות עליונים יש אימה, ומזה נופל גם לאדם עירה, כי אדם לא מקבל בעצמו. מה הפירוש בזה? הרי הכל בידי שמיים חוץ מעיר השמיים. מה עיר השמיים מקבלים אל המיילו גם? פירוש הדברים פשוט. צריכים להתבונן. שיהודי באילו מה זה, נשמה בגוף, שחי עם נפש הטיביס, נפש הבאמיס, ומרגיש את אלו מה זה על כל צד ושל, ומרגיש את עצמו על כל צד ושל, ולמד תניה, ויודע שבתניה קדיש כתוב שמי זה האדם? הנפש הבאמיס. הבינונים, מי זה אצל הבינונים, מי זה האדם? יהיה אדו מעצמו. מה שכתוב בפרק בייס, חלק אליקם ממעל ממש, זה מה אני בעצם. מה אני בעצם? מה אני שווה? מי אני בעצם? מה המהות שלי? חלק אליקם ממעל ממש. מה אני בפועל? מה אני מרגיש בפועל? מה שכתוב בתניה אני יודע. ואני יודע שזה אמת. ואני יודע שזה האמת הפנימית שלי. אבל מי אני בפועל? מה אני מרגיש בפועל? אומר אל תראה פרק חופטס, אפילו אצל הבינוני, שהבינוני זה אחד ששומר על עצמו כל היום. מי זה הוא? הנפש הבאמי זה היא או אדם עצמו. זה אותו אל תראה שכותב בחלק בייס, שהמהות של יהודי זה חלק אליקם ממעל ממש. זאת אומרת שלא תחשוב שזה על דרך מושל ועל דרך הרמז או לסבר סויזן. יש לך חלק אליקם ממעל ממש. זה מהמקומות היחידים בתניה שכתוב ממש. הרבה דברים אל תראה בו אומר ומשאיר את זה בלי ממש. מקומות ספורים שהוא כותב ממש. ואותו אל תראה בו מגיע פרק חופטס ומדבר על היהודי שהוא בינוני. מתחיל את הפרק. אך זה יש בנפשוי שלפעמים ואיתים הבינוני סובל מטמטום הלב. הבינוני שלא עובר עבירות ושומר על מחשב ודיבור ומעשה, הוא סובל מטמטום הלב, שהוא לא מצליח לפתוח את ליבו בתפילה לעבודת השם. הוא מתפלל במניין ואומר את כל המילים, הוא לא מצליח לפתוח את הלב, הרי תפילה זה עבודה שבלב. אז יש פרק שלם, 2 דפים עצות לבינוני שסובל מטמטום הלב, שבדרך אגב ולא בדרך אגב 99% מהבינונים סובלים מטמטום הלב. שאלה כמה השכיחות של זה. אבל הוא סובל מזה. זה מחלה טבעית, נורמלית, זה מחלה בריאה של אנשים בריאים. יש מחלות בריאים. אדם עושה מתעטש. זה מחלה נורמלית, זה לא איזה מחלה, זה דברים נורמליים. טמטום הלב זה מחלה שכיחה אצל בינונים. כמה, איך? אל תראה לא נופל מהכיסא. הוא אומר, בינוני, יש לך טמטום הלב גבעד, אתה לא בסדר, אתה בינוני, ויש לך טמטום הלב. אל תראה מסתדר עם זה. אם כל מה שהוא אמר בפרק י"ב, שהבינוני שומר על מחשב ודיבור ומעשה כל רגע, פרק חופטס אומר, אבל אותו בינוני שדיברתי עליו, הוא סובל לעיתים מטמטום הלב. כמה לעיתים? כמה טמטום הלב? יודעים איש בנפשי. כל אחד יודע שיש טמטום. מה פשט טמטום הלב? זה בעברית פשוטה. אתה לומד מה עם חסידות, אתה שומע עניין בחסידות, אתה עומד מול הסידור, אתה מסתכל הכל בפנים והלב סגור עדיין. והלב סגור. זה קלפצח ניש, זה לא נכנס, זה לא נדבק, זה לא מתחבר. וזה מחלה נורמלית של הבינוני. יש כל מיני, צריך ללמוד את המחלה ולדעת מה הסיבה. אל תראה בפרק חופטס כותב איזה 4-5
הוא קינטס. מאיפה הגיעה המחלה? ואיך לפתור אותה? כמה דרכים. אז שיהודי כאן באלומה זה נשום בגוף, יתעורר באהבה ויראה? לא שאהבה ויראה. שאני רוצה אלוקות. שאני קרבס אלוקים טוב. אני רוצה להיות דבוק בהשם. אני רוצה להיות קשור איתו. אני אוהב אותו. שיהיה לך את זה, אתה נשום בגוף, אכלת ארוחת בוקר, אכלת ארוחת ערב, ישנת כמה שעות, היית בעסק שלך, אפילו אם היית בכולל, אתה חושב על עצמך הרבה, שאתה תתעורר באהבת השם, זה כזה פשוט, זה כזה נגיש, זה כל כך ברור, שככה האדם מתעורר באהבת השם. מצד שני זה מצווה, זה מצווה מהתורה, וזה מהשש מצווה שחיובם תמידים בכל עת. היהודי חייב שיהיה לו אהבת השם. אז איך הוא מגיע לזה? אז אומר אלתר בליקוטי תורה, מה שהזכרנו, אין אהבת השם ויראת השם נטוע בליבו מצד עצמו. אם אתה חושב שאתה לבד יכול לשום בגוף עם נפשטיביס, נפשבמיס, ואילומה זה ששור שניתויו, אורש תקיף אינדתו, שאתה תצליח להגיע לאהבת השם ויראת השם מצדך, וזה יחזיק מעמד קבוע בלב, שיהיה אהבת השם ויראת השם נטוע בלב, שזה יהיה אצלך, ישרי שורשים, זה לא איזה ענף שנמצא וזז, זה מושרש אצלך, זה נמצא אצלך. יש רגעים שאדם, איך אומרים, עלה על הגל וירד מהגל, נפל עליו גל, יש. אבל שיהיה נטוע בלב, שיהיה לו, אז זה מעצמך, אתה חושב שאתה יכול להגיע? אין דבר כזה. אב ומסותרס לא מקיימים את המצווה שבאהבת השם אלוקיך. לקיים את המצווה שבאהבתו, זה הפירוש שאני מרגיש ברגש הלב שיש לי אהבה. זה שאני יודע שאני חלק אלוקה ממעל ממש. ובחלק אלוקה ממעל ממש שיש אב ומסותרס, אז לא צריך לקיים את המצווה שבאהבתו. הרי נולדתי עם זה, אז מה נצטוויתי ואהבת את השם אלוקיך? לגלות את אותו אהבה המסותרס שיש בלב, ושזה יהיה קבוע ונטוע בלב, שזה יהיה דבר ממשי, כי זה מהמצווה שחיובם תמידי בכל רגע. לבד בכוחות עצמך להגיע לזה, אתה לבד, נברו לבד שיגיע לזה בכוחות עצמו, זה לא שייך. יש זמנים שיש למעלה נותנים. למי נותנים אבל? רגע, למי נותנים? אז אלתר רבי כותב שם בליקוטי תורה, במים שאני יודעתי, הוא רואה את זה בפנים, כל אחד יראה. אלתר רבי אומר שמה, למי שבחודש אלול מנסה בכוחות עצמו, כמה שהוא יכול להגיע לאהבה ויראה, כי המלך נמצא בסודה, והוא משתדל ומתאמץ, אז שמגיע ראש השנה ויום כיפר, ורואים מה שהוא יתאמץ בגבול, שמה שהוא יתאמץ זה לא קבוע ונטוע בלב, היה לו רגעים טובים, היה לו שעות טובות, היה לו ימים טובים. זה לא עץ שמושרש עמוק, אבל זה מציאות של קדושה שהוא עמל. אחד שעמל על התארוסת דלתתא, מה שהוא יכול, אז שמגיע ראש השונה, וזה זמן של הסגלוס העיר אלמיילו, מלמעלה נוטים אצלו אהבה, נוטים אצלו עירה, ובסוכר שהוא משתדל לשמוח ולאהוב את השם, לפי מה שהוא יכול, בכוחות עצמו, שגם זה לא נטוע עדיין בלב, אז נותנים לו מלמעלה וימינה תחבקני, שאותם דברים שהוא עבד יהיו קבועים ונטועים. זאת אומרת שהדבר יהיה קבוע ונטוע מצד נברו מצד עצמו, שהגוף בא מתויו, והנפש הבאמיס בא מתויו, שהוא יצליח שיהיה לו אהבה ויראה נטוע בלב כל הזמן. אני מסתובב ברחוב ואני אוהב את השם. אני מרגיש שזה אצלי כמו אילן שנטע שורשים. כל הרוחות לא יזיזו אותי. זה לא יזיז אותך ממייסה בפועל, זה לא על זה מדובר. זה שתישאר יהודי דתי ותקיים מצווה, לא על זה מדובר. מדובר שיהיה לך אהבה ויראה, שתרגיש ברגע שהלב אהבה ויראה, שתאהב, אני רוצה את זה. אני רוצה את זה ואני חושק את זה ואני שמח וזה, זה העניין שלי ואני חי עם זה, זה המהות שלי. ושזה יהיה אצלי תקוע בלב, עירה פנימית ואהבה פנימית, על זה צריכים לקבל מלמעלה בעקבות מה שאתה עושה. ועל זה זמן שראש השנה ויום כיפר נותנים למעלה עירה לכל השנה כולה.
זה לא שנותנים לך, ואם לא תשמור את זה, זה יישאר. נותנים לך לפי העבודה של אלול עירה לכל השנה, וסוכס ושמחת תורה נותנים לך אהבה ושמחה לכל השנה. לפי מה שאתה התאמצת נותנים לך. ככה כתוב בליקוטי תורה, זה פשט בליקוטי תורה, כל אחד, וזה גם מובן בשכל אנושי, וכל אחד יכול לראות את זה בתוך עצמו. אתה באמת יכול בצד עצמך. אדם נברא, אוהב את אלו מה זה. מספרים שהאלתר רבי חזר מהמייסר, אז שהוא נסע בהלוך, הוא נסע עם עגלה שחורה. עגלה שחורה בלי חלונות. הסמל היה שמי שנוסע עם עגלה שחורה בלי חלונות, הוא נוסע חד צדדי. נוסע ולא חוזר, מכיוון שהוא מוירד במלכות. אז האלתר רבי היה מוירד במלכות, הוא מרד במלכות, ככה הם טענו. אז לקחו אותו עם עגלה שחורה בלי חלונות, ולכן חסידים התעלפו ובכו וצמו, וכולו וכולו וכולו, כידוע כל סיפור הדברים. כשהחזירו את האלתר רבי בחזרה מפטרבורג, אז כבר החזירו אותו עם עגלה כחולה. החזירו אותו כבר עם עגלה יותר, עם משהו לא כזה מאיים. ובעגלה היה כבר חלונות. אז חסידים מספרים ככה, כתוב, שמעתי, לא זוכר, שהאלתר רבי הסתכל בחלונות, אז היה הרי בפטרבורג. פטרבורג זה עיר גדולה, זה עיר שיש שם בניינים גדולים, פאר והדר. אלתר רבי היה חי בליוזנה, בלעדי, בעיירות קטנות. והוא הגיע לפטרבורג. אז כשאלתר רבי הסתכל, אז הוא אמר ביידיש, איסוב איז איכת ניש גיוון הזה גרייסר נער. איסוב גם לא היה כזה טיפש שבחר את אלו מה זה. הוא ראה פתאום, אלו מה זה, האורס תקיף עם דתיו, התוקף של אלו מה זה, אי אפשר, איך אומרים, זה כלום. אני לומד תניא, הנשמה האלוקית בוערת כאש, אני יוצא לרחוב לרשות סורבים, אין רשות סורבים, אין מציאות, אני חי עם אתה, אני חי עם אלוקות. אתה יודע שתהיו קודם לתיקון? אתה יודע שתהיו קודם לתיקון? תהיו קודם לתיקון, הפשט הוא שהדבורים הגשמיים יש להם שורש יותר גבוה מהעניינים הרוחניים, מבלי להיכנס כרגע להסברת העניין על פי הבנת העניין והסקולת העניין. מה הפשט בזה? כי זה שאלה. וזה שהקדוש ברוך הוא שם יהודי נשומת בגוף, עם גוף ששור שמיתויו, ועם עניונים גשמים ששור שמיתויו, וכל אלו מה זה הרי מיתויו, ותויו קודם לתיקון, והאורס תקיף עם דתיהם חזקים. אז זה שיהודי נמצא באלו מה זה ויכול להסתדר, זה טוב מאוד, זה לא פשוט. והאחסידות דורשת ממך לא רק להסתדר באלו מה זה, לשעבד את התויו לתיקון. שהתויו יהפוך להיות שותף לתיקון. אבל התויו הרי יותר חזק מתיקון. אז איך הגיבור ילך לחלש כביכול שהוא חלש, והוא יהיה שותף איתו בעבודת השם. אז זה לא פשוט. אז בשביל זה צריך לקבל מלמעלה. אז כמו שבראש השונה יום כיפור מקבלים מלמעלה אהבה ויראה, וצריכים לשמר את זה, וצריכים לעשות כלי כל השנה שמה שקיבלת לפי ההתעוררות בראש השונה יום כיפור, שזה יהיה היום כסלו נותנים מלמעלה כמה חסידות יקלט בנפשך. הרי יש אנשים, אתה אומר, יש לו ראש פתוח לדף גמרא, יש לו ראש פתוח לקצויס, אבל אתה לומד איתו מים מרחסידס, הוא אומר שקלפסך יש. לא מבין, זה דברים גבוהים. אני רואה שיש פה איזה דברים פנימיים, אבל זה לא נדבק. שוורט חסידס ייכנס ליהודי, זה צריך על זה זכות. שוורט ניגלה ייכנס, לא צריך זכות גדולה. להבין שור שנוגח ספורו, אם השם בירך אותך עם כישרון ואתה יושב ותתאמץ, אתה תבין. אבל לקלוט מה יש בשור שנוגח ספורו, מי זה השור ומי זה הפרה מעבר לשור והפרה כאן. מה זה השור והפרה שמבואר בפנימיוס התורה? שהרי כל הסוגיות בש"ס יש להם רובד פנימי בחסידס, שזה שורש העניין, ולהתחבר לזה, דבר ראשון בשכל, להבין את זה. יצא לי פעם ללמוד עם יהודי, אומר, אני לא מצליח, לא מצליח לקרוא, מיד אתה מדבר עניין, מיד אתה מעביר את זה, אז ברוכניס הכוונה ככה. אני לא יודע, השור הוא שור, מה אתה מסביר? זה רוכניס, זה ככה. שור הוא שור, והטלית היא טלית, לא יודע מה מדובר. קשה לי להבין. יהודי הרי שמיים, אבל בשביל שהדבר יקלט בשכל דבר ראשון. שיקלט בשכל בכלל.
שיקלט בשכל שכל מה שכתוב זה נשתלשלו מהן. כל הסוגיות שיש בשעה זה נשתלשל ממה שמתרחש בעולם העליון. אל תראה ואמר, הגמרא זה קבולה ממש. למה זה קבולה? כי רק מי שיודע את הסוד מבין למה התנאים והאמוראים דיברו על כאלה אוקימתס. הרי דיברו על אוקימתס הזויות. רחוקים מאוד. וזה חלק מהש"ס וחלק מהתורה וחלק שהוא וחוכמו סייחוד. דברים שלא יאללה ולא יהיה ולא אילום. ועל זה עמדו המוראים שהיו מעולם הכי גבוה ודנו בזה ודיברו. אני תראה במה, מי שלא למד, מי שלא יודע את הסוד לא יכול להבין איך הם התעסקו בדברים האלו. הבייס דרבר נהיה, רגל בפנים ורגל בחוץ. זה נמצא בש"ס, והפקו מבייס, אבל זה נמצא בש"ס. ונמצאים כאלו דברים סבוכים וכאלו דברים רחוקים מהמציאות ולא שכיחים. ודנים בזה ומתווכחים בזה וככה וככה וככה. יש בהקדומס רב חיים ויטל לשאר ההקדומס. הוא אומר, אם אדם לומד סוגיה בניגלה לבד ולא זכה שיקלט אצלו אור הפנימי, להבדיל שגוי ישמע את מה שהוא למד, הגוי ישאל אותך, זה הלשון של רב חיים ויטל, מה דייט חומי דייט? כאלו סוגיות משפטיות גם אנחנו לומדים. גם אצלנו למדו כאלו סוגיות משפטיות. כאלו שאלות שראובן גנב לשמעון, והיה עת כזה והשטר היה ככה וזה, והוא ישאל מה דייט חומי דייט, והוא צודק בשאלה, ככה רב חיים ויטל כותב. רק אם הוא ילמד את פנימיס העניין, אז הוא יבין שמה שרבים על מונה בשטר, מדובר פה על דבר מאוד גבוה למעלה. זה גם משתלשל בעולם שלמטה במונה בשטר. שנשתלשלו מהם. שנשתלשלו מהם ככה וישתלשל. אז השור שלמטה הוא קשור עם השור שבמרכוב העליונו. אבל פה למטה זה שור. וחמור שלמטה הוא קשור עם מידס החסד שלמיילו. למה ואיך צריכים ללמוד? ולקלוט שזה ככה, צריכים על זה הרבה זיכוך. היום ראשון לחסידס. היום זה יתס כסלו. היום זה הזמן שנותנים מלמעלה אפשרות. שמי שיעמיד כלי, ומי שמשתתף בהתוועדות, ויבקש וירצה ויעמיד כלי, זה לא מספיק ברכה. אז הוא יצליח שפנימי יסתר זה זך קלאפ מסוים, שידבק בו. אפשר ללמוד הכל, או בעניין רוחני קלפצח נצטדיר. עניין רוחני לא נדבק לך, עניין פנימי לא מדבר אליך. אתה יכול לדבר על סוגיה בחשן משפוט, על סוגיה בירדיה, ולחדש חידושים אמיתיים. אבל עדיין לא זכית שבראש השונה של חסידס יכתבו לך שונה טבע בלימוד החסידס. כי עדיין עוד לא זכית להעמיד כלי שהפנימיוס דלמיילו, והסוטים דלמיילו, והנשמה דלמיילו ייקלט בשכל שלך. ואז תוכל לעבוד את השם, אז זה החסידס שריד. תוכל לעבוד את השם בשמחה, בעונג, כי אתה תראה עולם אחר לגמרי. אתה תראה בתוך השור של נוגח ספורו, ולא רק בתוך השור של נוגח, בתוך הקיוסק ובתוך הרשות הרבים, ובתוך כל המאורעות שקוראים לך, אתה תראה ותבין ותקלוט שיש פה משהו הרבה יותר עמוק ממה שמתרחש כאן. אבל כדי לקלוט את זה ולהרגיש את זה, צריכים להעמיד כלי. ראש השונה לחסידס זה זמן שנותנים למי שמעמיד כלי. שלא רק בחסידס זה לא אבות הפלפול. בחסידס אבות שיקלוט את העניין בקליט הטבע. מה אפשר בקליט הטבע? שזה יגיע ללב. שזה יהפוך להיות חלק מהחיים שלי. שזה יהפוך להיות חלק מהמציאות שלי. ראש השונה לחסידס זה לא דבר של מה בכך. אפשר להיות יהודי ירא שמיים בתכליס. עבד השם בתכליס, אבל אלוקות לא נקרא. אתה אומר, תשמע, לא יודע. אל תראה במתוק, החסידס מתוקה. אני מסתדר עם הרבה דברים, אבל לא יודע, שם דברים גבוהים, זה לצדיקים, לנשמות גבוהות, עזוב. אני מוכן לשבת, ללמוד סוגיה, להבין אותה. יש מעבר לזה משהו גם. זה רק לבוש, זה לבוש דלבוש. זה לבוש דלבוש. לבוש דלבוש שהמלך נמצא בתוכו, אבל זה לבוש דלבוש. ויש נשומה ונשומה לנשומה. כדי שיהיה לך זכות שיקלט אצלך עניין פנימי, זה הפשט. לחיות כאן באלומד זה שאלוקות יאיר אצלך במוח. שדבר פנימי יאיר אצלך. שתפסיק להיות איש טכני.
תפסיק להיות איש ירא שמיים בטכניקה. 100% הוא מדייק בהכל. אבל הוא לא נמצא, מה פה שהוא לא נמצא? זה לא נדבק אצלו. המייסה בפועל נדבק אצלו בתכליס. אבל העניין הרוחני והפנימי והחלק שיעורר את הלב והחלק שיבין שיש פה רובד הרבה יותר עמוק, זה לא נדבק אליו. לא נדבק. לא יודע, אתה מדבר איתי, אציל הסברי, יציר עשיר, לא יודע על מה אתה מדבר. לך תסביר להבדיל, לך תסביר לבהמה שיש שכל. אפשר להסביר לבהמה שיש שכל. כמה שאתה יש שכל, לא יודעת מה אתה מדבר. תגיד לו, יש שכל, יש שכל, יש שכל. שכל זה רעיון, זה עומק. יש נקודת אברוקה, יש אורך רוחב ועומק. תיקח את הבעל חי הכי עדין, תנסה להסביר לו מה פשט חוכמה. אתה יכול שנה לדבר איתו על זה, ויעשה עם הראש ככה, אבל לא מבין. לא יכול להבין. יכול להיות מצב מעין זה אצל יהודי שהוא זרע באימה, שזה אנחנו כולנו, שנדבר על עניין רוחני, ידבר איזה וורד בחסידס, לא יודע. גוף אני יודע מה זה. שכל אני יודע מה זה. רגש אני יודע מה זה. שולחן אני יודע. פרנסה אני יודע. להבדיל אלף אלף הבדלת, גם סוגיה בתלמוד אני יכול להבין. ולהבין אותה טוב. אבל מעבר לזה תעזוב, אני לא יודע, מעבר לזה תעזוב. כשנגיע לשם נדבר. בסדר, לא איראני עוד ובחוי, לא יודע, תעזוב אותי. אני יכול ללמוד את הדברים, אז הוא בראשון לחסידס, לא כתבו לו כסיב את אלה, לא כתבו לו. אז הוא יישאר על זה רפאי נריד. אבל העיקר חוסר מן הספר. העיקר חוסר מן הספר. מה פשט העיקר חוסר מן הספר? זה גוף ולבוש, והנשמה לא נמצאת. הגוף ולבוש נמצא בתכליס השלמת, אבל הנשמה לא נמצאת. הנשמה לא נמצאת. זה היום, זה עכשיו ההתוועדות של כסלו, ועכשיו כותבים לפי איך שאנחנו נעמיד כלי. איך שנעמיד כלי. כמו שאבא ואירה מחלקים בראש השונה ויום כיפר וסוכס למי שמעמיד כלי, אז ככה היום כסלו מעמידים כלי, ועל ידי זה אתה יכול לקבל את זה. חיים לחיים. דבר ראשון, ברוך השם, ההתוועדות התחילה. עד עכשיו היה דרשות, היה בלדר שדיבר. עכשיו אני רואה שיש התוועדות, ברוך השם. ברוך השם, אני מתחיל התוועדות. מדברים לקיר, אתה לא יודע, התוועדות או דרשה. בדרשות אז הדרשה אומר כולם עושים ככה. מתחילים לשאול שאלות, מתחילים לסתור את הדברים.
אז טוב מאוד, טוב מאוד. דווקא כשאחרים מתערבים זה התוועדות. נכון, זה התוועדות, בדיוק. אולי יש לעוד מישהו שאלה? לא. מי שמתבייש, לא להתבייש. שיש בדרשם מפחדים לשאול פה התוועדות. כל אחד שרוצה לשאול משהו שם, לחיים.
לכל הראש צריך להקדים הקדומה א', הקדומה הבייס, הקדומה א'. חסידס, הבעל שם טוב, הרבה, כל העניין הוא לקרב ולהנגיש שעבודת השם תהיה יותר קרובה אלינו, תהיה יותר מעשית, שנוכל להיות יותר קרובים לזה. מי שלומד חסידות ומבין מחסידות שמדברים שזה יותר גבוה ויותר גבוה ויותר גבוה, לא למד חסידות. כי החסידות באה לגרום לאדם שירגיש יותר קרוב לעניין, יותר שייך ויותר חלק מהעניין. ולא שידברו על איזה עניין שיחשבו שמדברים על דבר שהוא גבוה ורחוק וזה לא שייך אלינו. אז כל מה שמדברים חייב שהכוונה תהיה הפוכה בדיוק, וגם לא רק הכוונה אלא בפועל ממש. זה הקדומה א', הקדומה הבייס. אלתרבה כותב בתניא פרק י"ז, שמתחיל לדבר על העניין של קורב אלוך אדמו מאוד. שימו לב, אלתרבה אומר לתוספת ביור הלושן מאוד, אז אלתרבה מתחיל לדבר על צורך לידע, מתחיל לדבר ביור שלם. אז עד פרק י"ח אלתרבה דיבר דרך והסביר. תוספת ביור טבעס מילס מאוד, אז אלתרבה מסביר. הוא מסביר כמה פרקים, י"ח, י"ט, חוף א' זה כאין מיימר המוסגר כזה, חוף ב', חוף ג', חוף ד', חוף ה', זהו שכוסוף כי קורב אלוך אדמו מאוד. הוא אומר, עכשיו זה קרוב מאוד. שאומרים קרוב מאוד בגשמיוס וברוחניוס, אני יכול לעמוד קרוב לדבר הכי טוב, אבל אם אני עומד עם הגב או אין לי את הכלים לממש את העניין שעומד עליי קרוב, הדבר קרוב אליי מאוד, אבל אני רחוק ממנו. למה אני רחוק? כי אני עומד עם הגב. אין מרחק יותר גבוה ויותר עמוק משניים שעומדים צמודים אחד לשני ומפנים גב אחד לשני. אם מישהו עומד בגב אליי ממרחק, אני לא יודע אם הוא עומד בגב אליי, מכיוון שאני לא יודע בכלל אם הוא שם לב שאני עומד מרחק 10 מטר ממנו. מה פתאום? אבל אם מישהו כן עומד לידי וקרוב אליי וצמוד אליי והוא מפנה גב, אז נהיה פה אוקימתא מאוד מעניינת. הוא קרוב אליי מאוד מאוד מאוד, אבל אני מזיז את הפנים לצד השני. כשהאלתרבה אומר קורב אלוך אדמו מאוד בתניא, אז מה פה? זה קרוב כמו גלידה שמלקיקים? זה קרוב כמו גלידה? או שהפשט קורב אלוך אדמו מאוד, נתתי לך את הכלים, נתתי לך את החומר, נתתי לך את העניין. אם תעבוד לפי מה שכתוב פה, זה קרוב מאוד. אדם מקבל איזה תוכנה במחשב, נותנים לו את הדף הוראות ונותנים לו את כל החיבורים וכל החוטים, הכל נותנים לו, אבל הוא צריך הרי בסוף להקיש על המקשים ולעשות מה שצריך לעשות. זה שהמחשב עובד טוב, זה שהתוכנה בסדר, זה 100%.
אבל כדי שיהיה קרוב אליך מאוד, אתה צריך לפעול. הדבר רוחני שהוא קרוב. האלתר שואל בכלל בהבנת העניין, איך יכול להיות מציאות של קרוב מאוד. אז הוא מסביר ומבאר, הוא מראה לך שבאמת הדבר יכול להיות קרוב מאוד. אבל גם שהדבר קרוב מאוד, אם אתה לא תשתמש בדבר שהוא קרוב מאוד, הוא יכול להיות הכי קרוב והכי מאוד, ועדיין אתה לא מתעסק עם זה. זה הקדום הבייס. לגופה של עניין. שהחז"ל רוצים להביא דוגמה על תירוסו ומנוסו, תורתו ומנותו, זה רב שמעון בר יוחאי. לפעמים אומרים וחברה ידילי. אבל מישהו תירוסו ומנוסו, לכולי עלמא, רב שמעון בר יוחאי. הגמרא אומרת במנוחס וכך נפסק בשולחן ערוך, שאפילו אם אדם קרא פרק אחד שחיס, פרק אחד ערביס, הוא קיים את המצווה של לימוד התורה. ואפילו אם הוא אמר פסוק שמע ישראל הוא קיים. חז"ל אומרים, ודוב הזה אסור לאומרו ליד המאורץ. אסור להגיד שלא ישמע דברים. מי היה צריך לומר את הוורט הזה? שאפילו אם אדם קורא קריש בבוקר, ואומר, אז הוא יצא ידי חובה של לימוד תורה. זה היה מתאים לברדית שלו. ברדית שלו זה מתאים, בשבילו זה היה כפתור ופרח. הוא אמר שמע ישראל, הוא גם אמר איחוד השם, הוא גם אמר שאין לו שום דבר, רק הקדוש ברוך הוא, הוא גם אמר פסוק בתורה, אחר כך הוא צריך ללכת לפרנס את המשפחה. בלילה הוא עוד פעם נזכר בזה, ועוד פעם איח את שמוי, ועוד פעם העריך חצי דקה באחד. שמעון בר יוחאי, שהוא תירוסו ומנוסו, שלא התפלל, היה פוטר מן התפילה, לגמרי. והוא אומר שאפילו אם אדם קורא יוצא ידי רבדי, הוא יוצא ידי חובה של יום ספר התורה הזה מפיחו. מה הפירוש? פירוש פשוט. אין ביידישקייט שחור לבן. אין כזה מציאות שחור לבן. יידישקייט תורה ומצווה זה הרחב מאוד. תלוי מי האדם, באיזה זמן הוא נמצא, באיזה מצב הוא נמצא. יש יהודי שבשבילו להגיד קרישמה בבוקר ובערב קיים ליום וספר הזה זה מפיחו. לפי הכללים של השולחן ערוך היהודי הזה, במקום, בזמן, באפשרויות, בתנאים שהוא נמצא, הוא קיים ליומוש. ויש יהודי שלמד 23 שעות, 59 דקות, וביטל דקה אחת של תורה, ואומרים עליו כדבר השם בוזו. גבעות. זה אמר קרישמה בוקר וערב, ורשב"י שתירוסו ומנוסו, אומר עליו שקיים ליום וספר הזה מפיחו. והיהודי הזה שלא פוסק פה מגיוסה, אבל היה לו איזה דקה שהוא אמר אני רוצה מנוחה, כדבר השם בוזו. מה הפירוש? כל אדם וכל מצב נידון לפי המצב שלו. ונגיע לענייננו. זה שיהודי אוהב את השם ולכן הוא קונה עוגת גבינה לחג השבועות. יש לו גן עדן מיוחד, יש לו שכר עצום. הוא הלך והטריח את עצמו לחבב את המנהג, וקנה כמה סוגי עוגות גבינה כדי לחבב את המנהג. במקום שהיהודי הזה נמצא, אם זה הידע שלו בחג השבועות, זה מה שהוא יודע. הוא קנה כמה עוגות וכל החג השתעשע בעוגות לקיים את המנהג. בסדר, במקום שזה. הוא קיבל את התורה וקיים את המנהג. יפה מאוד, למקום שהוא נמצא. אבל בשביל יהודי חסידי, שהוא יגיד אצלי חג השבוע זה לאכול את העוגת גבינה כל החג, אז זה לא יום טוב. זה לא יום טוב, אני לא רוצה להגיד יותר גרוע, אבל זה לא יום טוב לגמרי. אבל השני כן. אני לא מבין מה השאלות פה בכלל. שואל ככה, יש יהודי שהוא מתעורר באב וירא, והוא עושה כל... אז בטח שהוא אוהב את השם, מה השאלה? מדברים פה עכשיו על פי חסידות. מדובר פה שיהודי יעלה באיזה רובד בעבודת השם, שיתרומם למקום יותר עמוק. הרי גם יהודי שהוא שומר שבת ולומד בלי עניין של יוטס כסלו, אז לא בסדר, הוא 100%. ביידיש יש פתגם שהרבים היו חוזרים עליו כל הזמן, יש איזה גם בלשונות אחרים. אז איזגות בסר נש בסר, אני לא מבין. שטוב הוא טוב אז יותר טוב הוא לא יותר טוב. אתה יכול לעבוד את השם גם בכזה אופן שבאמת יהיה בלי יוטס כסלו. אין לך נמי. אתה יכול לעבוד את השם בלי יוטס כסלו ולהיות יהודי ירא שמיים.
אבל עליך נקרא שאתה עם הדומה לחמור. למה זה נקרא עם הדומה לחמור? כי כתוב בזוהר הקודש שחמור זה ראשי תיבות חוכם, מוירה ורב רבונון. אז למה הוא נקרא חמור? כי הוא לא רואה את השכינה על הר מוריה. הוא הכל עושה. הוא עושה ומלמד ומדבר. אליעזר היה הרי תלמיד של אברום. די מאומשקי מתורס רבוי. די מאומשקי מתורס רבוי. אליעזר. שבו לכם פה עם החמור. למה? כי היה חוכם, מוירה ורב רבונון. ויש לו גן עדן מכאן עד הודעה חדשה. אבל עדיין הוא חמור, מה אפשר לעשות? הוא חמור כי הוא חי עם חומריאס. יש גם תורה ומצוות שזה חומריאס. יש גם שיהודי מסתכל על יידיש, אז הוא לא קיים אהבת השם, הוא קיים אהבת השם. ודאי שהוא קיים אהבת השם. בלי ספק שהוא קיים אהבת השם. כל יהודי קיים אהבת השם, כל יהודי שמקיים מצווה אחת במשך ימי חייו, הוא מקיים, וזה קרוב אליו. אבל כשמדברים מה דורשים מיהודי שקשור ליתיס כסלו, דורשים משהו יותר פנימי. ודורשים משהו יותר פנימי שהאדם יגיע לעונג יותר פנימי בתוך עצמו. שהוא ימצא בעצמו איזה כוחות. אדם אומר, יש לי נחושת ויש לי כסף. וביהלומים שיש לי, אני לא רוצה לסחור. מספיק לי הכסף והנחושת. הרי הבעל שם טוב, הרי העלמא לפליגש לפני הבעל שם טוב, היו יראים לשלם מ100%. ולפני אלתרבה היו יראים לשלם מ100%. אז מה בא כל היתיס כסלו? להעביר את העולם ממצב של 100% ליותר מ100%. לא ליותר מ100%. את 100% שאתה עושה, תעשה איך שצריך לעשות. איך שנדרש שתעשה. אפשר גם בלי זה? כן, אפשר. לא כל אחד בא לקבל כסיב וחסיד מטבע בראשון לחסידס. יש אדם אומר, אני לא צריך שיקלט אצלי ואת חסידס. מספיק שיקלט אצלי דף גמרא. אני לא צריך איזה רחמון ליצלן. ככה הוא אומר, אני לא צריך את זה. לי יש לי אהבת השם, ממה שלמדתי כאן זה מספיק. אבל שואלים מה זה ראשון לחסידס? מה התחדש ביתיס כסלו? מה קרה ביתיס כסלו? מה נדרש ביתיס כסלו? על מה אומרים לשון הטבע בלימוד החסידס? על מה מדברים? הרי ראש השונה לעיר השמיים, ראש השונה לבונה חיים זה מרוויחה, זה כבר היה בראש השונה של תשרי. וכמה יהיה לך יראת שמיים בסיסית על פי קיצור שולחן אורך ועל פי כל הדקדוקים שכתוב, זה כבר היית צריך באלול לעבוד וקיבלת. וגם אם לא עבדת באלול, אף פעם זה לא מאוחר. כל רגע יש ועדת חריגים. כל שנייה יש ועדת חריגים. כל רגע יש ועדת חריגים. אתה יכול כל רגע להעמיד את עצמך בתנועה של ראש השונה. זה לא הזמן שהעיר למיילו? תתאמץ, יפתחו בשבילך תיק מיוחד. יהיה בשבילך קו טלפון מיוחד, למרות שזה לא הזמן שמחלקים אבי ועירה למי שעובד. הייתי לך כי אתה התאמצת באמצע השנה. התאמצת בטבת, בשבט, באיזה תאריך שהתאמצת. אבל יש זמן שהוא מיוחד לזה. כמו שבחג נידונים על המים, אז אם עושים טייניס הציר הסקשומים בשבט, יורד גשם. בחג נידונים על המים, בסדר, אבל פספסתי את זה, אז אני עכשיו מבקש על הגשם. אין מציאות שיש רגע שאי אפשר לפעול את הכל. תלוי כמה מאמץ צריך על זה. המדובר כאן מה יש היום. מה היום נותנים ביתיס כסלו ומה היום הצינור. ומה היום הפתח ועל מה מדברים ראש השונה לחסידס. זה המדובר עכשיו. וזה מדובר כדי לנצל את הרגעים ואת השעות ואת הימים של יתיס כסלו. ברגעים האלו שהם רגעים קדושים, מרוממים ושמחים. וכל אחד בלי יוצא מן הכלל יכול לפתוח את הלב שיהיה לו כלי לפנימיס התורה. במה זה תלוי? בהחלטה שתחליט כמה חסידס תלמד וכמה תתפלל עם זה וכמה תעבוד עם זה. ולפי זה ייתנו לך שלא לפי ערך. כמו שאב ובעירה בראשון ויום כיפר נותנים לפי כמה שהתכוננת, ואם פספסת תמיד אתה יכול עוד הפעם עם פרוטקציות ליצור ועדת חריגים, אז תמיד, אבל לא צריך לדבר על זה עכשיו ביתיס כסלו. עכשיו ביתיס כסלו מדברים מה יש עכשיו. מה יש עכשיו? עכשיו נותנים עונג ליהודי בפנימיס התורה. נותנים ליהודי עונג בנשמה שלו. נותנים לו גשמת בלוקוס. נותנים לו עוול השם שיהיה לו עונג בעבודת השם. אז זה שיש לו עוול השם לפני זה בדרגה גבוהה, שהוא קונה מצווה וכו' וכו', מה השאלה? הוא נמצא בדרגה טובה מאוד וגבוהה מאוד. אבל מדברים מה החידוש של היום ומה דורשים היום, מה דרישה היום. יש אהבת השם שיהודי אוהב את השם
והוא מקיים מצוות בחיות ובחמימות, ככה הוא התחנך וככה הוא נזהר, וזה נפלא ביותר, נפלא ביותר. החידוש של י"ט כסלו זה להגיע לאותם דברים באופן פנימי, שעניין פנימי אלוקי יקלט בתוכך. ברור לכל אחד שאם העניינים הפנימיים שכתוב בתניא ובחסידות יהיו מוארים אצלנו במוח ובלב, אז ההידור והשמחה במצווה תהיה פי מיליון מאשר עכשיו מקיימים את המצווה. בלי שום ספק, כי אם וורט חסידס יהיה במוח ובלב ונדסחקלט מסודר, זה יהיה לך בקליט הטבע, זה הלשון במאמרים, בקליט הטבע, בהבנה טובה ובקליט הטבע, אז יהיה מזה ילדים. הסימן שדבר נקלט שיהיה מזה תולדות, שיש מזה תוצאות. אתה רואה פה שמחה בעבודת השם ועונג בעבודת השם, והסתכלות חיובית על כל רגע בחיים, והסתכלות חיובית על כל רגע מה שקורה אצלו. אתה רואה שהאדם הזה חי במקום אחר לגמרי. למה? כי עניין של פנימיוס התורה נקלט אצלו במוח ובלב, אז הוא עלה לכזה מדרגה שאצלו מסתכל על העולם באופן פנימי יותר. לקבל את זה, זה תלוי לפי ההחלטה כמה שאתה מחליט. ברגע שיהודי מחליט, כן, אני מקבל על עצמי, אני אלמד חסידות, אני אקבע זמן ללמוד חסידס, ואני אקבע ללמד זמן חסידס ברצינות, אני לא אקבע ללמוד רק מאיס לאיס ורק פתגמים ורק רעיונות, אני אקבע זמן באופן רציני ללמוד ולהבין ולהתעמק. אז זאת אומרת, הוא מעמיד כלי, הוא מעמיד כלי. אז שהוא מעמיד כלי בכזה אופן, אז הוא זוכה על ידי זה שהוא יקבל את זה ביתר שאת. זה מה שמקבלים היום. חיים לחיים. למה היה חסר לקבוע ראש השונה מיוחד בקציר? למה חסר לקבוע ראש השונה על המים? הקדוש ברוך הוא דואג לכל הזיב מיליון גויים, ולמים אין לו זמן, רק בסוכה שרוקדים עם הלולב הוא צריך לדון כמה מים יהיה בכנרת. לא יכל בתוך הראש השונה הגדול לסדר איזה עוד זמן, לא מבין, יכל לסדר עוד זמן, בחג נידונים על המים בסוכה שצריכים, אז צריכים מים, כמה מים לתת. אתה שואל למה קבעו מלמעלה זמנים לכל דבר? כל דבר יש את הזמן המיועד. סיבל זה זמן של מתנתרא של ניגלה בתורה, וכסלו זה מתנתרא של פנימיוס התורה. למה זה חודש השלישי? יש על זה ביאורים נפלאים בחסידות, למה החלק הניגלה ניתן בסיבל ולא באייר ולא בניסן ולא בתמוז, דווקא בחודש השלישי אורים תליסו אלא עם תליסו על ידי תליסו, ולמה פנימיוס התורה ניתנה בחודש השלישי לחודש החורף בי"ט כסלו. יש על זה ביאורים שאפשר לדבר עד הבוקר. למה זה התגלה דווקא בכסלו ודווקא בי"ט חוף 2 ימים, על דרך ראש השונה 2 ימים. הכל מבואר על ידי הרבים שאמרו והסבירו את הדברים, כמו שמוסבר בדרוש החסידות למה בסוכות על המים. מה שאמרתי לך זה לא רק לפתור בדברים, יש הסבר על פי פשט ועל פי חסידות למה בזמן של החג דווקא אז נדונים על המים. כל דבר יש זמן, למרות שבראש השונה יש את הכלל להכל, אבל אחר כך יש את הזמן הפרוטי שזה השער, זה הצינור, זה הפתח, יש שער בכל זמן. לא היה עדיין. לא היה? לא, הוא שואל שאלה, הוא שואל לך, יש לי שאלה יותר טובה, ואיך בזמן האמוראים חיו בלי רש"י על הגמרא, ואיך בזמן התנאים הסתדרו בלי הגמרא? הדור לא היה בסדר, אז הדור לא היה צריך גם את זה אז, ועכשיו הדור צריך, בסדר. אבל עכשיו שהדור צריך, אם יבוא איזה מישהו ויאמר, אני יכול ללמוד משנה בלי גמרא, או גמרא בלי רש"י, או גמרא רש"י בלי תוספות, ואני אבין מה שרש"י כתב, כי לפני רש"י 1000 שנה למדו גמרא בלי רש"י, אז יגידו לו, אתה לא רק טיפש מטופש, אתה מגע לפונים בתורה שלא יקרא לוחה. אז אם מישהו יגיד היום שהוא יכול להסתדר בעבודת השם בלי הבעל שם טוב, בלי י"ט כסלו, אז צריך להגיד עליו את אותם דברים ביתר שאת וביתר רייס. לא משנה הסיבה למה. תלפות היה עדיין עוד שלב, כן? פירוש כן. להומן לא צריך להגיד ישר כוח. בלי הומן לא היה פורים. בלי פרוי לא היה פסח. איך הקדוש ברוך הוא היה עושה מצס בלי פרוי? ואיך היה עושה עד ליד בלי הומן?
יש סדר איך שזה משתלשל בעולמה זה. בעולמה זה משתלשל הדברים הכי טובים על ידי ההתנגדות הכי קשה. ככה שנוצר את העולם. פסח על ידי פרעה, פור על ידי אומה. כסלו על ידי אלו ואלו. מה זה משנה? למה לדבר על דברים שליליים? לא, כדי ששלילי. השאלה היא, למה היא צריכה להגיע למצב הזה? למה אישה צריכה להיות מעוברת 9 חודשים וללדת? למה אי אפשר להיוולד תוך שנייה? גרוי סניונים. אני לא מבין את הגרוי סניונים. למה היא צריכה לעבור 9 ירחי לידה? אם אפשר ליצור משהו תוך 9 ירחי, אפשר ליצור תוך יום גם. לא עושים לו ולא יצטרכו לא את פרעה ולא את אדמו ולא את הסתדרו הכל לבד. חיים לחיים. כלי התוועדות למה זה היה כתוב אבל הוא שם מסביר חיים. כששואלים שאלה אפשר לענות בכמה אופנים. הם שלכו מושל. יש אדם, עוד מעט תשמע את התשובה, תבין את השאלה.
יש אדם ששואל שאלות איך מסתדרים במים בבריכה. שואל שאלות ענייניות, נכונות, טובות. אפשר לענות לו באופן שכלי. אתה יודע למה שמגיעים לגובה הזה במים של הבריכה צריכים לעשות את התנועה הזו וצריכים להיזהר? ומכיוון שהוא איש חכם ומפוקח והוא מבין את הגבהים ואת העומקים של המים, אפשר להסביר לו, תשמע, זה יעזור לפה, פה צריכים מצופים, פה צריכים גלים, פה צריכים גלגל, פה צריכים כך הוא יבין את הדברים. כל זמן שהוא מחוץ למים צריך לענות לו תשובות באופן מסוים. יש תשובות שעונים למי שנמצא במים. מי שנמצא במים צריך לענות תשובות ממקום אחר לגמרי. מי שנמצא במים בדרך כלל לא שואל שאלות, אבל אם הוא שואל שאלות, התשובות הן אחרות לגמרי. לגבי מה הדבורים אמורים. נשאלה שאלה, מה יתחדש ביוצס כסלו? אז צריכים, ככה יש בעיות, יש קשיים, בעל שם טוב וכו', כל ההסברים. יש שאלה פשוטה. אם נותנים לבן אדם שק של יהלומים, נותנים לו שק. והאדם הזה עד עכשיו היה חי ברחבות עם כסף וזהב, הוא היה בסדר. תשמע, יש לי שק של יהלומים, אני רוצה לתת לך. אז אם הוא לא מרגיש שזה יהלומים, ולא קולט שזה יהלומים, אז הוא אומר, תשמע, אני לא יודע. אני בינתיים הסתדרתי עם נחושת ועם כסף וזהב, לא רוצה להיכנס לזה. בסדר. מכיוון שהוא לא יודע מה זה יהלומים, הוא אף פעם לא ראה ולא שכר בזה ולא הרגיש את זה ולא העיר, הוא אומר, תשמע, אני רוצה להיות עשיר אם תשרתי דרך נחושת, דרך כסף, דרך זהב, מספיק, אני לא צריך יותר מזה. איש עסקים נורמלי בגשמיאס, אם הוא אדם נורמלי והוא מפוקח, מציעים לו משהו יותר טוב, שהוא יודע שזה יותר טוב, כי הוא שמע שזה יותר יקר ויותר טוב, אז הוא מנסה. זה בגשמיאס. ברוחני זה לגמרי אחרת. אם הקדוש ברוך הוא מחליט להביא חסידות לעולם, הרי לכולי עלמא התחיל איזה מהלך דרך הבעל שם טוב ותלמידו, יוצס כסלו ואלתר רבי, התחיל משהו אחר לגמרי, משהו מרומם, מוגבה. אז אם האדם מסתכל על זה כשק תפוח אדמה שעל הגב שמכופף אותו, תשמע, לא יודע, אני הסתדרתי לפני זה מאוד טוב, מה אתה נותן לי? זה עוד מעמסה, חוץ מללמוד דף היומי וירושלמי ושולחן ערוך אתה אומר לי, צריכים ללמוד חסידות, צריכים ללמוד בזה, לא יודע, מספיק לי, הלוואי שאני אהיה בוקי בקיצור שולחן ערוך, הלוואי שאני אהיה בוקי בביס יוסף טור, הלוואי שאני אהיה בוקי בש"ס. אתה נותן לי עכשיו עוד דברים חדשים, לא יודע, אני מסתדר עם זה. אבל מי שמכיר באמונה המוחלטת שהקדוש ברוך הוא נותן יהלומים מדור לדור, לא רק מצד הביאור הראשון שהוא אמיתי, כדי לעזור ברגעים שיש חושר וקשיים וניסיונות ואתגרים שלא היו פעם, שזה אמס לאמיתוסוי, אבל יש עוד נקודה מאוד פנימית, שעל זה כתוב בזוהר הקודש פרשת בחוקויסי. הזוהר בסוף פרשת בחוקויסי כותב שבסוף זמן הגלות הוא מביא משל, שהיה מלך שירס כלה מיוחדת מאוד. הוא אמר לה, אני אקרא לך לקראת הנישואין, אני אקרא לך. בסדר. הכלה חיכתה, היא קיבלה טבעת נישואין, היא יודעת שהיא שייכת רק למלך. היא לא מסתכלת על דברים אחרים, לא מנסה לחפש חס ושלום. היא יודעת, היא קיבלה, בן המלך נשוי אליה. מתי יהיה החתונה? עוד כמה ימים זה יהיה. מה נתאר הקדוש ברוך הוא ירס אותנו? יראה כאן טבעת קידוש, שנראה את מקודשת לי. אוהלם הזה דומה לאירוסין. מייס המשיח זה נישואין. רסתיך לי לאוהלם, רסתיך לי בצדק, מסתיים כל העניין, נעים כמציאות אחת, אין יצרור, זהו נהיה עניין של ייחוד קודשא בריך ושכינתי, יהודים והקדוש ברוך הוא מתחבקים. אז הזוהר הקודש אומר, מגיע זמן החתונה, אז החתן, היות וכבר המון זמן הוא לא ראה את הכלה, והוא לא יודע, הוא הלך לראות טבע המשפחה,
הוא הלך למשפחה, אמרו, היא לא בבית. איפה היא נמצאת? הלכה לעבוד. הכלה שלי הלכה לעבוד. איפה היא הלכה לעבוד? חיפש ומצא שהיא הלכה לשוק דוברוסקין. היא הלכה לשוק של מעבדי אורות. היא חיכתה, חשבה שהחתן נשלח נדוניה, שהחתן נשלח מתנות, אבל זה התמהמה מצד איזה סיבות שתלויים בה, שתלויים בו, אבל זה המציאות, ופרנסה היא צריכה, אז היא הלכה. החתן שומע שהיא בשוק דוברוסקין, והוא רוצה עכשיו להזכיר לה, אנחנו הרי התארסנו, ונתתי לך טבעת קידושין, ואנחנו הולכים לחתונה. אז מה הוא עושה? הוא בעצמו מרוב אהבתו את הכלה, הולך לשוק דוברוסקין עם תכשיטים ויהלומים, והוא נותן לה כלה. הכלה נמצאת עם בגדי עבודה, בגדים ריחניים בשוק דוברוסקין היום ונורא, כי בגלות היא הגיעה לכאלו מקומות, והחתן מתחיל לשלוח. אז יש שני אפשרויות. יש אפשרות שהכלה נזכרת, אוי, אני באמת כלה, אני צריכה לענוד רק תכשיטים ורק זה, אני צריכה להיות מלאה פסמים, זורקת את הבגדי הבורסקי ורצה להתחבק עם החתן. אבל יכול להיות מצב כזה שהכלה, מכיוון שהיא התרגלה כבר לעקומו, לכל מיני דברים ששומרים עליה לא לשכוח שהיא על קופנים לא תתחתן עם מישהו אחר. זה שהיא מסריחה מישהו כדוברסקי, זה כבר מציאות, שם עובדת. היא רק נזרת לשרוד, לא לשכוח, שהיא עדיין יש לה איזה חתן שמחכה. אז היא עושה כל מיני קורסים לא לשכוח. ואז כשמגיע התכשיטים, זאת אומרת, אתה לא יודעת מה אני צריכה, אני התרגלתי כבר שנים, אני ואבא שלי ואבא של אבא שלי, אנחנו כבר הולכים עם בגדי עבודה ופיג'מות כבר שנים. אתה נותן, לא יודע מה הכוונה. אז הזוהר הקודש אומר, זה דברי הזוהר. התוכן אותו משל כתוב בלשון של הזוהר. ואף גם זה הסביעסום בארץ אויביהם, לא מאסתם ולא גאלתם לחלויסום. שהקדוש ברוך הוא בא לקראת הגאולה, לקראת יום שישי אחרי צהריים זמן הגאולה. לא מאסתם ולא גאלתם למרות שהם בשוק דוברוסקין התלכלכו עם אלומה זה ונהיו מסריחים, אלומה זה פשוט מכל העניינים הגשמיים. לחלויסום, אומר הזוהר, חלויסום הכוונה לומר קלה. לא למה פתאום לחלויסום, לא היה אב אמין לחלויסום. מכיוון שהקלה שלי נמצאת שמה והגיע הזמן שצריכים לגשת לחופה, מתחילים לשלוח יהלומים, תכשיטים ויהלומים, כדי שהקלה תשתמש בזה. וברגע שהקלה מצליחה לקלוט שזה יהלומים, ומבינה שהבגדים שהיא לובשת עם הריח הלא טוב זה לא שייך אליה. וגם אם יש לה בגדים נורמליים, אם החתן שולח תכשיטים, גם אם הבגדים טובים, אבל אם היא שולח תכשיטים ואני הקלה, אני צריכה להשתמש בזה. וברגע שמשתמשים בתכשיטים האלו, אז כל הקושיות נופלים. הקושיות נמצאים מתי שעומדים מחוץ למים ושואלים שאלות על שחייה ולא נכנסנו עדיין למים. כשנכנסים למים ומרגישים את החמימות ואת הנעימות ואת היהלומים ואת הטוב טעם בעבודת השם ואת הטוב טעם באלוקות ואת הטוב טעם ביהודי, את הטוב טעם בכל פרט בעקבות אותם יהלומים ששולח החתן, אז אין שאלה, אז למה שלחת לי יהלומים? הרי אני יכולה להסתדר גם כך וכך וכך. אבל אני שולח לך יהלומים. אז כסלו זה לא רק שבכסלו נתנו עצות איך לשרוד את החושך כופל ומחופל, שזה אמס, אבל לא רק זה, אלא יש בכסלו עוד עניין עיקרי ופנימי, שזה הזמן שהחתן מתחיל להכין את הכלה לקראת הגאולה. ומכיוון כסלו זה ההתחלה של ההכנה הרוחנית, וכל יהודי שלומד עניין בחסידות וחי לפי זה, אז אין לו שאלה למה זה התגלה. בגלל שהוא מרגיש את הטוב טעם ודס שיש לו בעבודת השם. בכל פרט ופרט שלא בערך באין ארוך למה שהיה לפני זה. אז ממילא כל פעם שיש איזה וורט חדש, מיימר חדש, עניין חדש, יש גם לפני זה. שהולכים לך עוד תכשיט, אני אומר אני מסתדר עם התכשיט הקודם. אני לא יודע אם יש עוד מיימר חסידות יוצא לאור, ועוד וורט חסידות, ועוד עניין. אז מי נותן את זה? מי נותן את זה? הרי עלה ביער הקשגוח הפרוטיס. אז שמתגלה יורד נשומת באצילס לעולם. אלתר רבי,
עמית אל הרבה, צמח צדק, הרבים ועד הרבה. אז למה זה הגיע? והיה אפשר להסתדר בלי זה. המילים והיה אפשר להסתדר זה מילים משוק הדוברוסקין. זה מילים שהתרגלנו לשוק הדוברוסקין, אז נכנס לנו כאלו תפיסות מתעתעות, שבסדר, אין תלונות, כי שהתרגלנו המון שנים למשהו אחד, אתה שואל, אז מה פתאום זכינו עכשיו? מה, יש עלייה סדרס? אין עלייה סדרס, אבל הזמן מתקרב, אין מה לעשות, השעון חול נגמר, ועומדים לקראת שבת. אתה אומר, אז מה, אז יום שישי אחרי צהריים זה יותר טוב מיום ראשון? אבל יום שישי אחרי צהריים זה יותר קרוב לשבת. אז לא מצדך ולא בגלל המיילה שלך, אבל הזמן והעניין מלמעלה דורשים עניין אחר. אז נותנים עניין חדש מלמיילו. אז צריך לקחת את זה בשתי ידיים, לחבק את זה. אחזתי ולא ירפנו. צריכים הריינשפרינגן וסר לטבוע בזה. לא לטבוע בזה במקום כל מה שצריך לעשות. מה פתאום? יהודי צריך להיות יהודי ירא שמיים, אבל מדברים אז is בסר nicht בסר. אתה נותן לי יעלמים אז אני אהיה יותר עני. אתה נותן לי דברים יותר יקרים, אז דברים ליידר, דברים וינציקר, דברים מרר שטרקר, פנימיסדיקר, פריילחר, לא בדיקר. נותנים לי משהו יותר יקר, אז יהיה הכל ילך קדימה. זה פשוט צריכים להתבונן, לא לתת לאילומה זה לבלבל. אילומה זה מבלבל, וגם אילומה זה של יהודי ירא שמיים יכול לבלבל. לא באשמתו, כי הגלות כזו ארוכה מבלבלת את הראש, מבלבלת את הלב. כדי לראות את הדברים צריכים מישהו שיעיר מבחוץ. אז הרבים אומרים לך מה זה? אומרים לך מה זה כסלו, ומה זה חסידס, ומה זה רבה, ומה זה חנוכה, ומה זה שבס חנוכה, אומרים לך מה זה? אני לא יודע, רבה כותב באחד המאמרים, ללכת אחרי רבה זה כמו עיוור שהולך אחרי מי שרואה. אני לא יודע מה זה כסלו, אבל אני יודע מה ששמעתי מהרבה מה זה כסלו. אז אין לי ספק מה זה כסלו. מה אני מבין כסלו, ואני מבין כמו בעל חי לא מבין שום דבר כסלו. אבל שמעתי מהרבה והסביר. ומה שהוא אמר, אז זה קודש קודשים, כי זה האמת. אז אסור צריך ללכת אחר הראיה. אז הרב אומר, מי אמר שזה ראש השונה לחסידס? חסיד אמר את זה אחרי בקבוק משקה? חסיד אמר את זה אחרי שלקח הרבה לחיים? הרב הרש"ב אמר את זה. אמר וכתב, והוא סידרו את הלוח של היום שמתחיל השנה החסידית כסלו. אז מי אמר את זה? אמרו את זה יהודים שהסתובבו בעליונים בטבעיות. והם אמרו, והם סיפרו את זה. אז אני הקטן יתחיל לשאול כן, לא כן. אני רק צריך להבין מה שהם אמרו. לנסות להבין מה שהם אמרו. ולנסות להבין את זה מה ששמעתי מהרב במה שזה. ואם זה ככה, אז ככה זה עד הסוף. אז נותנים לך דברים כאלו, תעלה על זה. לא שתעלה על זה. נותנים לך גשר ברזל, נותנים לך ילומים. חבר'ה, לחיים, יתסקיסם היו צריכים לרקוד רק על השולחן כל היום. אבל מכיוון שבחב"ד הכל הולך דרך השכל, אז גם יתסקיסם מדברים. כמו שבשמחת תורה בכל הדרוש החסידות מדברים על הקופס, כמה צריכים לרקוד. והרבים בשמחת תורה התוועדו כמה שעות למה צריכים לרקוד. אבל לפועל הם דיברו כמה שעות למה צריך לרקוד. ואתה זוכר משנה שעברה שצריכים לרקוד. אבל עוד פעם דיברו והסבירו מה יש ומה יש מכל הכיוונים. כי בחב"ד אין מציאות שהרגליים מתחילים לעבוד לפני הראש. רק בזמנים מיוחדים שהמצווה לרקוד. אז אם אתה בא לשמחת חתן וכלה, אל תיכנס עם דרוש חסנה. יש כמה ספרים דרוש חסנה, ותשמע, אני לא רוקד, אני חב"דניק. למרות כמה מאמורים, נראה אולי בסוף שבע המשתה אני אעשה איתו איזה ריקוד. צריך ללמוד תחסיד. אם זה הזמן גרום שצריכים לעשות את הדבר, וזה המצווה בפועל, תעשה בלי חשבון, נייסה ונשמע. אבל אם אתה רוצה לעשות דבר בצורה שתהיה בתוך הדבר, אז קודם תחשוב על זה, קודם תדבר בזה, קודם תתבונן בזה, קודם תתבשל בזה, קודם תתוועד בזה, ואחר כך הרגליים פתאום יקפצו. לקפוץ ככה מהרגליים מלמטה זה אפשרות, אבל זה לא הדרך של כסלו. זה יש כזה, לפעמים מוכרחים, לפעמים אין ברירה, חייבים לרקוד מלמטה.
אבל לכתחילה צריכים להתחיל בדרך ארוכה וקצרה. חיים לחיים. יא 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 יא
בתורה יש כמה בחינות. יש מים שבתורה, יש לחם, יש יין ויש שמן. בחסידות מבואר את החילוקי בחינות. יש מה שיהודי לומד תורה כמו שהוא חייב לשתות. מה שאתה חייב לשתות? הרי אם אדם לא ישתה כמה ימים, הוא לא יכול להחזיק מעמד. לאכול אדם יכול שבוע, 10 ימים. יש חלק בתורה שאם לא תלמד אותו, חסר לך מים. חסר לך מים. יש חלק בתורה שאם לא תלמד אותו, כמו שחסר לך לחם, מזון. יש חלק בתורה שאם לא תלמד אותו, חסר לך יין. ויש חלק שחסר לך שמן. כי בתורה עצמה יש כמה לבושים וכמה בחינות.
מצינו במציאות שיש אנשים שחיים מלחם ומים, והם אנשים בריאים, אבל בפועל הוא אוכל רק לחם ומים. מה החידוש שיש ביין? מה החידוש שיש בשמן? יין המשמח, הליקים והנושים. לחם לא משמח. לחם משביע. מים מרבים צמאון. לא כתוב בשום מקום, וככה זה בפועל. אם אדם רעב הוא אכל לחם, אז הוא שמח. הוא לא שמח. ברור שלא רעב. שמחה זה על יין, המשמח הליקים והנושים. על שמן כתוב שמן יציל פונים. הפנים נהיים פנים מהירות, פנים זורחות. אדם אוכל לחם. הגמרא אומרת בן דורים, שהיא ראתה את רבי יהודה, נדמה לי שאתה משחק בריבית או שותה יין, הפנים שלך אדומות. סופר על הבעל שם טוב שהיה מדבר דברי תורה, היה לו בקבוק יין. אז חסידים אמרו, שמעתי זה מהרבא, מפברנגן, שהבעל שם טוב שם בקבוק יין להטות את האנשים שהאדום שבפנים שלו בא מהיין. בפועל הוא לא נגע ביין, אבל כדי לבלבל את האנשים שלא לא להראות את כל האור, אז היה יין על השולחן שיחשבו שהוא שתה יין. אבל הפנים שלו היו אדומות ממקום אחר לגמרי. שתו יין נכנסו למקדש. אם אתה רוצה להיכנס למקדש צריך לשתות. אתה צריך לשתות באופן אמיתי, באופן נכון, מינון נכון, באופן מתאים. מה זה שמן ויין? יין זה משמח. שמן, אם יש אדם מכין דבר מאכל, יכול להיות שהחומרים יקרים מאוד, טובים מאוד, הוא שם אותם בסיר, בתנור, אבל הוא לא שם שם את השמן. אז הדברים מתייבשים, מתכווצים, הכל נמצא. אפשר לאכול את זה, אבל חסר את העניין. שיש יין, אז זה משמח הליקים והנושים. מה זה קשור לענייננו? לדבר למה צריך ללמוד חסידות זה לא יהיה תסקיסלב. לא זה הוורד שלי תסקיסלב, לא צריך. תסקיסלב הפשט הוא תתחיל לשתות יין, תתחיל לנגוע בשמן שאתה תהיה כולך משומן. שמן זה דבר שנותן, הדבר שומני, יש בו טעם טוב. שומני, תן לי מהחלב, משוף רדאלי, תן לי מהדבר שיש בו תח שומן בעבודת השם. להיות יהודי עם שומן בעבודת השם. שומן. תחפש כעת, זה מלא טעם, זה מלא שומן. כן, לא, איך, מה, אני לא יודע, שם יש שמן. ותבל בשמן רגלוי. שים את עצמך בתוך השמן, בתוך היין. יין זה סודות התורה, ושמן זה רוזין, רוזין. חסידות זה השמן והיין של התורה, בעיקר זה השמן. יש ההבדל בין יין לשמן, אין כאן עמוקים לדבר. מה ההבדל בתוך פנימי סתר בין יין לשמן? יש לזה עריכות באמרי בינה של אדמו האמצעי, עריכות גדולה. מה יש ביין שאין בשמן, ובעיקר מה יש בשמן שאין על גבי יין, שלכן ששמן של צוף הגבי יין הוא לא מתערב ביין. אם אתה נוגע בשמן, רק בשמן ולא ביין. פנימי סתר תסקיסלב נתן לאדם שהוא יכול להיות שמן, הוא יכול להיות שמן מלא שמן בעבודת השם, שומן. אפשר לשרוד, אפשר להסתדר, אפשר להתמודד, אפשר להתקדם, אבל אפשר להיות שמן שמפעפע בכל דורו, שתהיה מלא עונג בעבודת השם. חסידות הורידה את העניין שצריכים לעבוד את השם. צריכים. זה העונג שלי, זה המציאות שלי, זה המהות שלי. זה אני חי. אם זה אני חי, זה אני נושם, זה העניין שלי. צריך, אני יודע שצריך. אבל למה צריך להגיע לצריך? אלתרעב כותב בתניא, רישיס האבוידה עיקרו ושורש זה קבול הסויל. אבל זה רק רישיס האבוידה. אי אפשר עם קבול הסויל כל הזמן. אי אפשר ואין מהצורך וזה לא הרוץ לליקי. אי אפשר, זה בפועל לא עובד. זה לא עובד. אי אפשר 120 שנה לעבוד רק בקבלת עול. כי האדם נברא עם תענוג. אז אם התענוג שלו בעולם אחר והקבול הסויל בקדושה, התענוג יכריע את הקבול הסויל.
תענוג. לא מדברים אהבה ועירה, תענוג. יש תענוג בעירה ויש תענוג באהבה. ודאי, ודאי. תענוג זה לא אהבה ולא עירה. תענוג זה תענוג בעבודת השם. תענוג בעבודת השם. אני מתענג בעבודת השם. שהאדם, הנפש השכלית, הנפש הבאמי שלו, והוא מתענג. וזה שייך לכל אחד מאיתנו שיהיה לו עונג בעבודת השם. כי חסידות זה השמן. הנפקמינה תהיה פשוטה. ינקל שואל, מה למייסה? מה צריכים יתס כסלו למייסה? מה צריכים למייסה ביתס כסלו? לחלק כמה שעסים זה דבר גדול מאוד, וזה עניין ביתס כסלו. חלוק עשה שעס, אמת. אמת. כל מה שאתה אומר זה נכון. אבל אפשר להגיע לכל זה מהשמן. יש אדם שמסתכל לראות מה כתוב וככה הוא עושה. יש אדם שאומר בשולחן ערוך כתוב ככה, אני עושה ככה. כמו שאמרו פעם וככה מספרים שהיה מחזורים שהיה כתוב כאן צריך לרקוד, כאן צריך לעמוד, כאן צריך לשבת, כאן צריך לבכות. אז אם כאן צריך לבכות, אז צריך לבכות. אז השולחן ערוך זה מה צריך לעשות. צריך לעשות ככה וצריך לעשות ככה. אתה יודע מה יתס כסלו פועל אצלנו? למי שמחליט לעשות כלי ביתס כסלו, להפוך אותו מעובד לשותף. אתה יודע מה ההבדל בין עובד לשותף? יש אנשים שהם עובדים מסורים, מאוד בהתמסרות. אבל הבית אומר, האדם הזה, אתה לא יודע כמה הוא מסור עליי. הוא באמת עובד מסור. הוא מגיע 10 דקות לפני הזמן ויוצא 10 דקות אחרי הזמן, והוא שם לב לדברים שלא אמרו לו. אבל אתה יודע מה ההבדל בין עובד לשותף? שעובד הכי מסור לא לוקח אחריות על הכל 24 שעות ביממה. הוא אומר, תשמע, אני עובד מסור. יש לי זמן שאני עובד ועובד בנאמנות ועושה את זה כמו שצריך. אבל יש לי זמן שאני כרגע לא עובד, כרגע אני לעצמי. מישהו שותף, מישהו בעל הבית, אין לו רגע שהוא עוזב את העניין. ולא שהוא עוזב את העניין או שהוא רוצה לעזוב. מה פשוט לעזוב? זה החיים שלי, זה המהות שלי, זה אני. כל רגע הוא נמצא בזה, כי זה הוא. חסידות נתנה ליהודי שיכול להגיע לעונג פנימי, לשמן שבתורה, תהפוך מעובד לשותף. לשותף. יש הרבה אנשים שעובדים במפעל של הקדוש ברוך הוא, אבל שותפים אין הרבה. בלי חסידות להיות שותף, אתה יכול להיות עובד מסור, אבל לא שותף. שותף, שותף. אני שותף לא ב-50% מהמניות של דירו בתחתונים. אני שותף ב-100%. שותף למעשה בראשית. יש המון אנשים שעובדים במפעל של השם, המון. הם כולם מסורתיים. הוא קם בנץ והוא לומד דף היומי ועושה 1001 דברים טובים, אבל הוא יהודי מסורתי. אתה יודע למה יהודי מסורתי? כי זה לא משנה מה אתה עושה, השאלה איך אתה עושה. אם אתה עושה את זה בתור עובד, אתה מסורתי. המסורתיים עושים דברים כי צריך. שמור על המסורת, שמור על המסגרת, שלא ישכחו את המסורת. אז הוא שומר את המסורת, אוכל מצה, ואני שומר את המסורת, לומד דף היומי וקם בנץ. שומר את המסורת. זה לא עבוד, זה לא עבוד מה אתה עושה. זה עבוד מה אתה מרגיש שאתה עושה. אתה שואל מה צריך לקחת למעשה? אני לא יודע מה צריך לקחת למעשה. אני יכול להגיד לך מה יתס כסלו צריך לפעול אצלנו. להפוך להיות יותר שותפים בדירו בתחתונים. להיות שותף בדירו בתחתונים. אתה שואל אותי מה לעשות, אני לא יודע מה לעשות. אני רק יכול להגיד לך שזה משהו נפשי. אני יכול להגיד לך נפקימינה אחת. כשאתה יוצא ברחוב ואתה רואה מישהו ומשהו, אתה מרגיש שיש לך אחריות. ואתה פוגש משהו, פוגש, שומע, יש לי אחריות על זה. למה יש לי אחריות? כי אני שותף בדירו בתחתונים. אז אין פינה ואין אדם ואין מקום ואין נקודה שאני יכול להגיד אני מחוץ לתמונה. זה נוגע לי. האם אני אצליח להרגיש את זה 24 שעות ביממה? לא יודע. אבל לזה אני צריך לחתור. אני צריך לחתור. עדיף להיות שותף כמה שעות מאשר להיות עובד הרבה שעות.
זה שעובד הרבה שעות, הוא עובד מסור בקופה הוא מכניס ומוציא דברים, אני לא יודע, הוא עובד מסור בקופה, הוא מכניס, סופר את הכסף, מכניס ומוציא, אבל הוא שותף, הוא איש זר פה במערכת, הוא איש זר. להיות חלק מהעניין זה רק אם משתמשים בשמן, כי השמן מפעפע בכל דבר, רק שמן מפעפע בכל דבר. השמן הוא שומני בכל מקום, אתה לוקח אחריות, כי בחסידות נותנים את האפשרות להרגיש ולהיות ולחיות לא כאויבד השם, אלא שותף בדירה בתחתינו. זה אתה שותף, זה די מראיני, זה שלך, זה שלך. אני עובד בתכלית, בסדר, אבל תן לי כמה שניות שאני גם, תן לי קצת להשתחרר. כשאדם עובד את הקדוש ברוך הוא, אז יש מציאות שאדם עובד כי הוא יודע שהדברים אמיתיים, והדברים נכונים, והדברים צודקים, והדברים זה הכי טוב. אבל תשאל אותו, איפה אתה מרגיש עונג? איפה אתה מרגיש תענוג? התענוג, אני אגיד לך את האמת, שאני לפעמים קצת מטייל וקצת אוכל וקצת זה, אני מרגיש עונג. אני יודע שלא זה התכלית, אני יודע שזה לא העיקר. אבל תשאל אותי איפה העונג שלי, איפה אני מרגיש גשמק, איפה אני מרגיש תענוג. תענוג שלי שמה. איפה אני בפועל בידיים והרגליים? רוב הזמן מול הספר. רוב הזמן נמצא בבית המדרש, אני נמצא. אבל איפה אתה מתענג? לא איפה שהאדם נמצא, שם הוא נמצא. מה פתאום? לגמרי לא. יש אנשים שנמצאים בחור והמחשבות שלהם והלב במקום אחר. יש אדם שנמצא במסגרת עטופה עם ספרים והראש שלו במקום אחר. ההימצאות וההתעסקות לא מספר איפה אתה נמצא לגמרי. אתה יכול להימצא פיזית במקום, להתעסק פיזית עם דבר, ואתה נמצא בעולם אחר לגמרי. ורק אתה יודע באיזה עולם אתה נמצא. כי אתה יודע ממה אתה מתענג, ומה אתה רוצה, ומה מתחשק לך, ומה נעים לך, ומה מדבר אליך ביום יום שאין לך איזה אחריות כרגע. מה אז מרחשי לבך? להביא את האדם שהעונג שלו יהיה בקדוש ובעבודת השם, אז מה צריך לעשות? אם אתה תביא אותו שיהיה העונג, הכל יהיה כמו שצריך. לימוד החסידות וההליכה באורחות החסידות מביא את האדם שיהיה לו עונג בעבודת השם, ויהיה לו עונג במציאות הפנימית שלו, ובמילא הוא ייקח שותפות ואחריות על כל דבר. כי העובד אין לו עונג בעבודה, יש לו מוסר עבודה גבוה, והוא מקבל בונוסים על המוסר עבודה שלו, והוא מקבל גן עדן על זה, והוא מקבל פרס ואות הצטיינות על זה, כי יש לו מוסר עבודה גבוה. אבל תשאל אותו, אתה מתענג בזה? אני לא מתענג. אני מתענג כשאני הולך הביתה לשבת עם המשפחה, שם אני מתענג. אבל פה אני עם מוסר עבודה גבוה, אדם מדריכים אותי לעבודה, הוא נותן לי משכורת גבוהה מאוד, גן עדן, בוא נחיים זין רוויחה, אני חייב לעבוד אותו כמו שצריך, כי תראה כמה הוא נותן לי, אני חייב שמוסר עבודה גבוה, הוא נותן לי ואני נותן לו, הוא נותן לי הרבה יותר ממה שאני נותן לו, כן, אני משתדל, אני לא רוצה, איך אומרים, לא רוצה להפסיק את הקונטקט הזה, כי אני יודע שכדאי, אני רואה שהוא מעביד טוב, שהוא יודע לתת הרבה בונוסים, יש לי מוסר עבודה גבוה, אני הולך הביתה, אני אומר בסדר, עכשיו אני לעצמי, הייתי בעבודה גם חצי שעה מעבר לזמן. יש אדם שהוא שותף, הוא שותף, שותף זה שלי, זה שלי, זה שלי לא כי חייבו אותי, זה שלי כי זה שלי, זה המהות שלי, זה המציאות שלי, זה העונג שלי, העונג שלי מראה שזה שלי, כי בעונג אתה יכול למצוא אם זה שלך או שאתה רק עובד. במקום שאתה מתענג, שם אתה יודע אם אתה שותף או עובד. כל מה ש... מה עושה שותף? מה עושה בשותף? זה הכסלו, כי חסידות זה השמן שבתורה, וחסידות זה החלק העונג העצמי של הקדוש ברוך הוא נמצא בפנים מסתר. הניגלה זה הלבוש, לבוש ולבוש דלבוש, שגוף המלך נמצא בסייכון, אבל נשמוסה דאורייסה ונשמוסה דנשמוסה נמצא בתורת החסידות בכלל, בתניה, בספרי התלמיד הבעל שם טוב, בליקוט השיחס של הרבי בגולוי ממש, שם יש עונג פנימי בעבודת השם, שם זה הקדוש ברוך הוא שם את העונג, זה חלק הנשמה דאורייסה, כמו שיש פשט, יש רמז, יש דרוש. אז תשאל, בחלק הפשט יש איזה דרשה? לא, חלק הפשט מרים את הפשט. אז כמו שבאדם יש כוחות חיצוניים, כוחות פנימיים,
כוחות נעלמים, כוחות נסתרים. והכוח הכי עליון של האדם זה התענוג. גם כביכול למעלה ולא כביכול למעלה, יש את כל הכוחות האלו. יש דיבור ויש מחשבה ויש מידס ויש רוצן ויש תענוג. ככה יש בתורה וכך יש בלוקוס. ויתסקיסלב זה הזמן שגילו את העניין של העונג שבתורה. זה נתנו, מה פירוש עונג? שאני עם שכל אנושי יכול להבין אלוקוס, ויכול להרגיש את זה, ויכול לחיות עם זה, והראיה שאתה לוקח אחריות על דירו בתחתינים. לא כעובד. אתה שומע אדמו, מה יש לי מהשני? מה אתה מכריח אותי לחשוב על השני? ככה מדבר עובד, הוא עובד. מה אתה מכריח אותי לחשוב על השני? מספיק לי לחשוב על עצמי. אני אגמור עם עצמי, אני אחשוב עם השני. ככה מדבר בן חורג. ככה לא מדבר מישהו שותף בדירו בתחתינים. מישהו שותף בדירו בתחתינים לא מאבד פירור. על כל פנים דבר ראשון במוח הוא לא מאבד פירור. ואחר כך הוא משתדל גם למעשה בפועל עוד עניין ועוד עניין ועוד עניין ועוד עניין. הוא לוקח כל דבר. חסידות הופך את יהודי שיהיה שותף במעשה בראשית. מה צריך לעשות? צריכים ללמוד חסידות. צריכים להתפלל עם זה. צריך לעבוד עם זה, צריך לחיות עם זה, כדי שבהתעסקות נהיה יותר שותפים. יותר שותפים ויותר שותפים. כל העובדים יש להם גן עדן נפלא. גן עדן נפלא. והם עובדי השם ב100%. שום בעיה. אבל אתה מבין, ההבדל בין עובד לשותף זה כרחוק מזרח ממערב. אין לו, יש לו רק זכויות. יש לו רק זכויות, אין לו שום מחויבות. יש לו, מה הוא נהיה שותף? שהוא לוקח אחריות על הכל. לוקח אחריות על הכל. על הכל הוא לוקח אחריות. כל דבר הוא לוקח אחריות. למה הוא לוקח אחריות? לא כי צריך לקחת אחריות. כי זה אני. זה אני. זה אני. זה אני. הוא זה אלוקות ואני זה אלוקות. וכל פרט בחיים זה שליחות אלוקית. אז לוקחים אחריות על הכל. רנקל, אתה מבין? צריך לקבל החלטה ללמוד יותר חסידות, זה ברור. בלי ללמוד חסידות זה לא קורה, זה לא קורה. גם אם משתתפים בהתעסקות בהתוועדות. אבל תראה, מי שישתתף, מי שיהיה שותף איתי. אתה שומע מה פשט מי שישתתף? שאלנו מה פשט מי שישתתף. מי שיקח איתי שותפות. מי שיקח איתי שותפות. מי שמגיע לפרברים שהתעסקות, מסתום הוא נכנס לשותפות כבר. כמה אחוזים? כבר תלוי. אבל אל תראה ואומר, תהיה שותף איתי, תפסיק, תהיה שותף איתי. אני צריך שותפים, צריך שותפים, אני לא צריך, יש מספיק אנשים שעושים דברים. אתה יודע כמה פעילים יש, כמה עמותות יש, וכמה יש שותפים אין הרבה. שותפים אין הרבה. שותפים זה מי שזכה שיכתב בכסיס כסלו, בכסיס וכסים יותר, אז הוא זכה להיות שותף. כתבו אותו שותף. אתה שותף. אתה שותף. נאמסת אחרייס. כי לא משהו לקחת אחריות. לקחת אחריות הפשט, זה נוגע לי, זה שלי. למה אדם לוקח אחריות? כי זה שלו. מספרים לו על דבר אחר, הוא אומר, מה אכפת לי? זה לא נוגע לי. לא מעניין אותי בכלל. מי שחי עם המטרה של דירו בתחתינים, ואלוקות זה נוגע לו וזה, מה הפשט לא לקחת אחריות? אתה לוקח אחריות על עצמך, על אשתך, על הילדים, על התלמידים. כל דבר שאתה יכול, אתה לוקח אחריות. לא כי צריך לקחת אחריות. אם זה צריך, עוד לא הגעת להתעסקיסלב. צערופ זה צריך, נגמר הצריך. זה האגן הרזח, זה שלך. אם זה שלך, אז אני צריך. בטח שצריך. ודאי שצריך. אם אני לא מרגיש שזה שלי, אז לפחות צריך. בסדר. אז אם אתה לא זכית שאתה חלק, לפחות צריך. צריך לקום, צריך ללמוד, צריך להתפלל, צריך ללכת למקצועים, צריך בחנוכה ללכת לעזור ליהודים. אני עושה את זה לפחות מהמקום של צריך, אני עוד לא שותף. אבל אני מבין שצריך. חיים. דרשות ארוכות זה לא טוב. איי איי
להסתגל שלו. מספיק אנשים יכולים. כל אחד שדעת מה הוא יכול, ומה אחרים גם יכולים. אני משתגל לעשות דברים שאחרים פחות יכולים. שגם אחרים יודעים איך הם מתקנות. יום שעה כמובן מצלחת, בניין הביד, יהיה לכם רק שמחה והערבה וחיבה, והבית שלכם יהיה מלא עונג, בית פתוח, בית חם, תחליטו לייצג את הבית כמו שצריך בעזרת השם, אתם תראו רק הצלחה בעזרת השם. מאוד שמחתי לבדוק, תגיד בהתחלה שיש לה טעם טוב, בשביל, יש לה טעם טוב, עוד הרבה יותר ממה שחשבת. בשביל. אלא לכל הראש את המים, לא גם. המים הוא דבר הראשון שצריך לעשות. דבר ראשון המים, אם לא עושים את המים אין המים בגודל. דבר ראשון מים, דבר ראשון. אני חושב דקה ביום אימה ובעירו כולו כולו בלי אבי. איך? דקה ביום אימה ובעירו כולו כולו בלי אבי. מה אתה אומר? דקה ביום אימה ובעירו במקום להרחיב. דבר ראשון מים. יכול להיות מקרה מיוחד ספציפי, אני לא יכול להגיד עליהם שום משהו שאני יתאהב הדבר ראשון צריך את המים, דבר ראשון זה המים. מה שכאילו? דבר ראשון צריך את המים שכתוב שחומר 100% מקוצי שלי. בלי זה אין מה לדבר בכלל. זה עומד לשקר למייסה. אם אין לך את הגוף, מה יעזור שיש אבא וירה? אבא וירה יכול לעזור אם יש גוף. אם אין גוף, אז מה יעזור אבא וירה? אם יש גוף, יש מייסה, יכול למה? יכול להגיד בו, עכשיו יש לך גוף, לא תשים גם אבא וירה. אבל אם אין גוף, אז אין לי מי לדבר. מה יכול להיות? בלי זה יש זמן כל יום גם לעשות וגם לא. מי אמר לך שלום על שיטה? לשבת בין חסידים ביוטס כסלו זה עונג נפלא. זה עונג נפלא. זה עונג. עונג, זה תענוג. לחיים. איך יכול להיות שהוא טוען שהוא לומד חסידס, שזה העונג שבתורה, והוא היה צריך להיות מלא עונג, נוזל שומנים, היה צריך להסתובב ברשות הרבים, כולו מחוייך, וכולו, הוא עדיין לומד חסידס, הוא עדיין מרגיש שהוא אין לו עונג. ואחר כך שואל עוד שאלה יותר עמוקה,
שמה לעשות ששותף הוא נהנה רק מתי שהוא סופר את הכסף, מתי שהוא מפסיד הוא לא נהנה. אז מה יעזור שאני ארגיש שאני לא עובד על השותף? עדיף להיות עובד ולהיות מלא עונג במשכורת שאני מקבל, מאשר להיות שותף וליטול בעיות בכל הבעיות, ויש כישלונות ויש אכזבות. אז עדיף כבר לשמור על העובד ולעשות מה שצריך כי כך כתוב, במקום לעבוד על העונג ולהיות שותף בדיר ובתחתונים. אחר כך אתה נוכל אכזבות, אז מה זה עזר? שאלה של תלמיד חכם שלומד קצת, אבל זו שאלה של מי שלא לומד חסידות. אני אסביר לך למה. בהקדים הסיפור, עכשיו צריך לספר סיפור שלא ירדמו, שלא ישנו, גם בליל הסדר עושים שלא ישנו. אז זה קל וחומר בביטס כסלו, וגם בלילות קדושים אפשר להירדם. היה יהודי לפני הנשיאות, תקשיב טוב ינקלה, היה יהודי לפני הנשיאות שקראו לו שמשי סטק. היהודי הזה היה יהודי שנולד באמריקה, שהוא היה ילד באמריקה שנולד, והוא ראה את אלו מטויו באמריקה, כמה שיש בארץ ישראל, או ארץ תקיפון דתויו, שאיסוף ראה את זה, באמריקה זה בארי חנפין, לא בזעיר אנפין. שם זה ברחוב ושם הטויו, כמו שהוא, הכל יש, הכל, מתי שרוצה, איך שרוצה, הכל יש. אפשרויות לכל העניינים. רק באמריקה, הרבי לפני הנשיאות, ראה את הבחור הזה, והרבי ראה שהוא ילד חביב, נחמד, אבל הוא ככה מתבלבל מאלומה זה. אלומה זה מבלבל אנשים יותר רציניים. מי שאלומה זה לא מבלבל אותו, אז הוא מדומיין. אלומה זה מבלבל. מי ששותף אלומה זה לא מבלבל אותו. מי שהחליט להשתתף עם אלתרבה, להיות שותף, אלומה זה לא מבלבל. אולי יכול לפעמים הוא שיקור, אבל הוא לא מבולבל, הוא פשוט שיקור לפעמים. האדם מבולבל הפירוש, הוא שפוי והוא מבולבל. שאדם פשוט הוא ישתכר, שיקור, האדם הזה נורמלי, אדם תחת השפעת סמים, אבל בכלל יש אדם שהוא שפוי והוא מבולבל. אז שותף לא מתבלבל, בשפיות הוא לא מתבלבל. רגעים שקוראים רגעים שהוא לא במקום בכלל. בקיצור, הבחור הזה היה מבולבל. אז הרבי קבע איתו זמן ללמוד איתו כל יום או כמה, נדמה לי כל יום, ככה הוא סיפר. והוא היה מאוד אוהב ללמוד עם הרבי היה אז אברך בן 40 וכמה, והוא החתן של הרבי הרייץ לומד איתו. הוא לא כל כך הבין את הפלא שבדבר, הוא היה ילד בן 16-17, אבל הוא נהנה, הוא שמח. הרבי היה ככה מדבר איתו מסדבדיחסה, ומדבר איתו ככה בגובה העיניים. כי מי ששותף לא מפחד להגיד מסדבדיחסה. מי שעובד, אז הוא מפחד, כי צריך להיזהר, שם היפול. מישהו שותף, אז הוא שותף. אז הוא שותף בהכל הוא שותף. הרבי היה מדבר איתו, משוחח איתו ומנים לו, והבחור הזה לאט לאט, איך אומרים, נכנס יותר לעניינים, וכו'. אבל אלומה זה מבלבל. מי שלא שותף אלומה זה מבלבל. זה מגדר עוד לפני תש"י, שהאלומה זה בלבל מאוד חזק. היה בלבולים קשים. שואה, אירופה, רוסיה, סטלין, היה הרבה בלבולים. אז יום אחד היה באמריקה איזה משחק גדול, כמו שכל דבר שם ברחבוס, אז המשחק גם היה איזה משחק של שני קבוצות, והוא הילד הזה שמאוד חיבב את המשחקים, כדורגל או כדורסל, אני חושב שזה היה כדורגל, והוא מאוד חיבב והוא לא יכל לוותר על זה. אבל הוא היה חברמן, הוא ידע שאם הוא יספר לרבי שהוא הולך למשחק, אז הרבי ישכנע אותו לא ללכת. או ישכנע, או כל פעמים לא יהיה לו נעים לו לבוא. הוא ידע שהוא מסתכן.
אז הוא אמר, תראה, אני לא יבוא היום, הרבי יסתדר, אני לא דואג לו, הוא יסתדר, הוא ייכנס חזרה למשרד. ככה הוא עשה, היה משחק, הוא לא הודיע לרבי שהוא לא מגיע, הוא קנה כרטיס, כמה שזה... הוא הלך, הרבי יצא מהמזכירות, מהחדר שלו, וחיכה לו כמה דקות, וחיכה, משהו לא הגיע וכו', הרבי נכנס בחזרה לחדר, חיכה ו... למחרת הוא הגיע בחזרה, הוא הגיע והוא מחייך והוא שמח. אז הרבי שואל בשביל תשים שמה נשמע, איפה היית אתמול? הכל באנגלית, הוא לא ידע מילה אחת ביידיש באותם זמנים. הוא התבגר, הוא כבר ידע קצת יותר יידיש, הוא ידע ילד אמריקאי, רק אנגלית. שאלת, איפה היית? אז הוא אומר, I'm sorry, אני מתנצל, yesterday היה משהו כזה גיים, כזה משחק, שלא יכלתי להפסיד, אני מתנצל, אבל לא יכלתי להפסיד, זה משחק. ידעתי שאם אני אגיד, אז הרבי ישכנע אותי, אתה תשכנע אותי, אז אני לא רציתי לעשות לי להם, הלכתי למשחק ואנחנו חברים מחדש, ומה שהיה, זה דוגמה של ילד אמריקאי מתוק, אתה יודע, הלכתי, לא רציתי לגרום לך עגמת נפש, ידעתי שאני לא יכול לעזמוד. הלכתי, הסתדר, ידעתי שאתה תכיל אותי ותקבל אותי גם שהלכתי ואני מתנצל, אבל עכשיו גם אתמול היה המשחק. הרב חייך מאוד לשמוע את זה, הרב אמר לו, תספר לי איך היה המשחק, מי שיחק, מי היום, מי שיחק נגד מי. אז הוא מתחיל לספר לרב שהקבוצה שואל אותו, מי היה שם, הרב התחיל להתעניין במשחק. הרב שואל אותו כמה זמן לקח המשחק ומה היה, אז הוא אומר לרב שהמשחק התחיל ככה ובתחייה נראה שהקבוצה הזאת ואחר כך הקבוצה הזאת, הוא מספר את התהליך, הוא אומר בסוף הקבוצה השנייה. אז הרב שואל אותו, באיזה קבוצה אתה? את מי אתה אוהד? מי אתה תומך? אז הוא אומר, אני בכלל תומך בקבוצה הזאת שהייתה צריכה לנצח, וכמעט היא ניצחה. אבל מה לעשות, ברבע שעה האחרונה של המשחק התהפכו היוצרות ושם כן. ומה עשית אז? הוא אמר, ראיתי שכל האוהדים של הקבוצה השנייה בשמחה גדולה, אז מה, אני אהיה בצד הזה? אז הלכתי לרקוד איתם גם ביחד. רקדתי איתם ביחד, למרות שאני, איך אומרים, אוהד של זה, רקדתי איתם ביחד. זה היה בשמה והקשיב. אמר לו, שמשן, אני רוצה להגיד לך, כל דבר זה בהשגוח הפרוטיס. אתה הלכת ונהנית והכל בסדר, הרבי הרגיע אותו. כל דבר צריך ללמוד הוראה בעבודת השם. הרב אמר לו, ההבדל אם לומדים חסידס או לא לומדים חסידס, שכחתי שאלה. הרבי שאל אותו, רק אתה רקדת? אז הוא אמר, שמתי לב שעוד הרבה שלא היו מזוהים באופן ברור עם הקבוצה שהיו חשבו שתנצח, גם הם התחילו לצעוק גם שם. הרבי שאל אותו, והשחקנים בפועל, השחקנים? הוא אמר, השחקנים אי אפשר, אתה לא יכול, אתה הרי השחקן. אז השחקן, איך אומרים, בסדר, חשב שהוא ינצח והכל, הוא לא יכול עכשיו לרקוד לצד השני. זאת אומרת, אנשים שכל דבר זה אירוע בעבודת השם. ההבדל בין מי ינקל, תקשיב טוב. ההבדל בין מי שלומד חסידס ומי שלא לומד חסידס, זה בין צופה לשחקן. יש צופים ויש שחקנים. מי שצופה בדירו בתחתונים, הוא אומר, ישחקו הנערים לפנינו, יצליח. אני הייתי רוצה שזה יצליח, אני שמח שזה יצליח. אם לא מצליח, אבל מה אני אעשה? אני רק צופה במשחק. אם אתה שחקן, גם שנדמה לך שאתה מפסיד, אתה לא עוזב כי אתה שחקן. אתה שואל שאלה כזו חכמה, שאלה חכמה אבל לא לעניין. שאם זה שותף והוא לא מצליח, האם הוא לא? מי ששותף תמיד לוקח אחריות, הוא לעולם לא מוריד את הראש, הוא לעולם לא מתייאש, הוא תמיד נמצא עם ראש מורם ותמיד למעלה. גם ברגעים כאלו שנדמה לו שהעסק לא עובד איך שהוא תכנן את העסק, אבל מכיוון שהוא שותף והוא בעל הבית על דירו בתחתונים, אי אפשר להפסיד. אתה חי את בדמיון שאפשר להיות שותף ואפשר גם להפסיד. אין כזה מציאות. אם אתה שותף ואתה בעל הבית לא יכול להיות הפסד. אם יש הפסד זה אתגר לזמן מסוים. כשאני נמצא עם האין סוף, אז גם אם מישהו שני שיש לו איזו הצלחה רגעית או זמנית, אז ההצלחה שלו זה רגעית או זמנית. אבל אני השחקן היחיד בתמונה. אין לי שחקן מולי באמת.
השחקן מולי זה שחקן שהוא לא מגיע לרגליים שלי. אבל מצד הכוון העליון נתנו לו אפשרות לעשות רעש. הוא יכול לגרום לי שלפי שור אני לא אראה את ההצלחה. הנה מצאים זה לא שחקן שלא מגיע לרגליים? לא, לא. שאלה טובה. רגע. שאלה הזאת היו צריכים לשאול לפני כמה שעות כבר. איך בכלל לא דורשים מיהודים אהבה ויראה שאומרים לו שטוי יותר חזק מתיקון? בכלל איך דורשים ממנו לעבוד את השם בכלל? שאומרים לו שעל פי חסידות ועל פי התורה ועל פי האמס ועל פי הקבלה ועל פי העומק שבתורה אז טויו קודם לתיקון. זאת אומרת, אם לא הייתי יודע את זה, עוד הייתי חושב שהנשמה יותר חזקה מהנפש הבאמיס. בחסידות שנותנים לי את העומק מסבירים לי בסוף שהנפש הבאמיס יותר חזקה מנפש הליקיס. ואומרים, ואתה עוד צריך לאהוב את השם ולהיות שותף. אבל זה כבר לפני שעתיים היו צריכים לשאול. הרב שם. אבל מי ששותף, זה משותף. אם השותף גם שאתה מפסיד, אין מציאות שאתה מרפא. למה אתה לא מרפא? למה אין לך סברה? אולי בכל זאת פעם אחת ננסה גם את הכיוון השני? כי זה ברור לך שהם שם כולם מופסדים והם לוזרס, אין להם שום דבר. מה שאני עדיין לא בסדר, מה שאני לא עושה, תלמד עוד ועושים, תתפלל יותר, תעבוד עם עצמך. אתה למד סיס, זה לא תמיד זה הולך. אני לא יודע לקרוא את המפה אם שלא הולך זה נקרא שהולך, או שהולך זה נקרא שלא הולך. אני לא יודע בדיוק מה שאתה מתכוון. הולך או לא הולך, אני מרגיש ואני חש ואני זה. אני לא יודע אם אתה קורא את המפה נכון בדיוק. מה שאתה מרגיש, אתה לא מרגיש, אני לא יודע. אתה צריך להתמסר לעניין. להתמסר לעניין כי אתה חלק מהעניין. שותף לוקח אחריות. וזה אם אדם הוא ברדס, אז הוא מבין שדירו בתחתינים זה לא, אנחנו לא סוכנים של דירו בתחתינים. אנחנו חלק מהעניין. זה המציאות שלנו, זה העניין שלנו. זה התפקיד שלנו כי זה אנחנו. אתה לעולם לא מתייאש מעצמך, לעולם לא מתייאש משום מצב, וגם שאתה עושה ואתה לא מצליח, אתה לא מרפא. כששליח של הרב, אני שואל שאלה. אני אשאל אותך שאלה בפרקטיקה שתבין בעבודה. כששליח של הרב הולך לראש העיר לבקש לשים חנוכיה, וראש העיר אומר שלא לשים חנוכיה. אני שואל אותך, הוא חוזר עם ראש למטה, או שהוא אומר, בעזרת השם זה יהיה פה כזה מתוק, הוא וכל צוות העירייה יהיה פה בנר הראשון. אם הוא שליח, אם הוא אומר, אז אולי לא יהיה, אז הוא עוד לפני פטרבורג, הוא חי לפני פטרבורג, הוא צריך להחזיר אותו 200 שנה אחורה. לא שהוא לא נמצא בדור השביעי, הוא עוד לא למד, הוא עוד לא היה בהתעסקיסלב הראשון. אם הוא היה אצל אלתר רבי, וכל שכן שהוא נמצא אצל הרבי שלנו היום עכשיו, הוא אומר בעזרת השם, אוי כמה זה יהיה מתוק. הראש העיר הזה שאמר לי היום לא, ואמר למזכירה לא להכניס אותי, הוא כמו תתלה יבוא לפה וישים את החנוכיה ויבקש סליחה. מתי זה יקרה? אולי עוד שבוע, אולי עוד חודש, אולי שנה הבאה. אבל זה יקרה עם הראש העיר הזה, עם כל צוות העירייה, כי אין סיכוי שזה לא יקרה. הקדוש, לא, זה יקרה עכשיו. עוד לא היה מקום בהיסטוריה שיהודי שליח של הרב רצה לשים חנוכיה ולא הצליח. יכול להיות שהיה מניע ועיקו ביום, אתמול, מחר, לא היה דבר כזה שלא הצליח לפעול את העניין. זה שאלה של זמן, מחוסר זמן. העניין יהיה, והוא יהיה בהצלחה הכי גדולה. וזה תלוי עד כמה אתה שותף לעניין. אם אתה לכתחילה בא בתור עובד, אז אתה רושם לרב, הייתי אצל ראש העיר וניסיתי, השתדלתי. הוא אמר לא, והחלטתי, הוא אמר לא, אז גמרנו, אז זה לא. אם אתה כותב כזה דבר לרב, הישם ירחם. אם אתה כותב רב, הראש העיר כרגע היה ברגע שלא העיר אצלי כל העניין ולא היה בסדר, לא מסתירים. ברור לי שנצליח, הברכות של הרב יצליחו. אני בא בכוח הרב, אני בא בכוח האינסוף. אני בא בכוח מישהו בעל הבית על העולם. אני לא אצליח. אני בא בכוח מישהו בעל הבית על העולם. אז הוא יגיד לי, הטיפש, האוויר הזה יגיד לי מה לעשות. אני הרי בעל הבית בעיר. הוא צריך לצחצח לי את הנעליים מתחת. אבל הוא שם עוד לא יודע מזה. אז אני אלמד עוד מה מרסידס. ואני אתקשר עוד יותר לרב. ואני אתחבר עוד יותר למי שאין אצלו הלומס וסתרי. ואני אצליח. אלתר כתב במכתב לברדיצ'בר, איף לי והגדיל השם בעיני כל העמים והסורים, שאומרו יד השם אויס וזויס. מה אלתר בנוגע לזה שהגויים אמרו?
הרי אלתרבה אמר שרב נוטה לא יגיע אליו, היה לו הרבה חסידים, הוא אמר שלא יגיעו, ובפרט לא רב נוטה. שאלו את אלתרבה, מה אכפת לך? אז הוא אמר, אם החסידים יגיעו שם למבצר, בפרט רב נוטה, הם יעשו כאלו קונצים שישרפו את המבצר. לא ישרפו את המבצר עם הפגנות שיש בבית שמש. הם ישרפו את המבצר במיימר שהם ילמדו. שאלו את אלתרבה, אם יש לך כאלו חסידים שיכולים לבטל את המבצר עם ייחוד עם עליונים, אז מה אתה צריך לעשות? אמר, אני צריך שמלכות רוסיה תסכים על הפוצץ החסידס. אני צריך שהיא תסכים על זה. לבטל אותם לכתחילה אני יכול לפני שהם היו לכתחילה. אני צריך שהם יסכימו. מישהו שותף לא מתפעל מהלומס והסתרם. כי הלומס והסתרם נועדו לכתחילה שהמתיקות תהיה יותר חזקה. כמה זמן, כמה סבלנות צריך, כמה שאתה מוכן להשקיע בשותפות. כמה שאתה חי עם זה בצורה פנימית ואמיתית. אבל אם אתה מרים ידיים מאוד מהר, אתה אומר לא, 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 לא. לא, אז לא. אז אתה עדיין לא שותף. לעובד אומרים לא, לבעל הבית לא אומרים לא. לבעל הבית לא אומרים לא. אולי בינתיים יש איזה הלומס והסתרם? יכול להיות. שיש לפי שוי זה אלם ואסתר, כדי שהעסק יהיה יותר מתוק. וזה מגיע בעבודה האישית של כל אחד בחיים הפרטיים. בדבר שאתה מתמסר עד הסוף, אתה לא תצליח. היה דבר שניסינו להתמסר באופן פנימי ואמיתי ולא הצלחנו בזה? אין דבר כזה. דבר שהחלטנו להיכנס למים, בשותפות, להתמסר, זה שאלה של זמן. ולא זמן 100 שנה ולא 50 שנה. יכול לקחת חודש, חודשיים, שנה, שצריך דור בו. זה יצליח. זה יצליח באופן שגם אוי ואוביה שלמים בו. אלתרבה אמר, ורואים את זה בגולוי, שהוא פעל כסלו. תשמע מילים שאלתרבה אמר. אין ברכות מאלתרבה, אין ברכות. אלתרבה כל הזמן זה דרישות וכלי עבודה. דרישות וכלי עבודה. זה הוא מחלק בשפע. כלים מחלק בשפע רב. כלים. ברכות, כמעט ולא. אלתרבה אמר שהוא פעל כסלו, שכל מקום שחסידים יפעלו בשביל הפוצץ החסידס, יהיה להם עוזרים והם יצליחו ויודם תהיה על העליינו. ורואים את זה בפועל ממש. אתה רואה את זה בפועל ממש. איפה שבא חסיד, התמסר לכוון העליינו, אומרים לו לא ולא, והוא אומר כן. הוא אומר כן כי הוא בעל הבית, כי הוא שותף. הרבי שלח, כי אני שמעתי מכמה יהודים, שהרבי שלח לשליחס, אני יודע כמה אישים שאמרו לי, לדוגמה, הרב ביצריצקי אולו ושולם, צפת. שהרבי שלח אותו לצפת, הרבי אמר לו, בעצם אתה המורד בעשרה של העיר. למעלה כבר יודעים מזה, למעלה כבר הכריזו את זה. כאן למטה עד שידעו את זה הרשויות ייקח כמה זמן. מכיוון שלמעלה כבר הכריזו את זה, אתה תפעל כמו בעל הבית ומורד בעשרה של העיר. ובסוף זה יגיע. זה לקח 20 שנה. אבל הכריזו שהרבי שלח אותו, הרבי אמר לו, למעלה הכריזו שאתה בעל הבית, אתה בעצם הבעל הבית. מה פשט אומרים דבר כזה? אתה בעצם אחראי על זה. האם אדם ניגש למקום עם ספקס ולא בטוח שהוא בעל הבית, וככה הוא ניגש לשליחס עם הגוף שלו, עם הנפש הבאמיס, עם התלמידים שלו, הוא ניגש, אז זה לא הולך. אבל אם הוא ניגש, אני בעל הבית, השם עוזר שהוא קצת, איך אומרים, מתפלל, וקצת עושה עם עצמו, הקדוש ברוך הוא עוזר שהוא רואה הצלחה במוקדם, או במוקדם יותר, או קצת יותר, אבל הוא רואה הצלחה. אני אדבר באסכולה שנייה. על הקדוש ברוך הוא יש הלומס והסתרם? לא. אבל הקדוש ברוך הוא לפעמים רוצה דברים והוא שם הלומס והסתרם. אז אחד מהשתיים. או שצריכים להיות דבוקים איתו, ואז אין הלומס והסתרם, או שמצד איזו סיבה לפי שור יש אלם ואסתר כשיהיה יותר מתוק. יש עובדה, אופן שלישי, שאני לא דבוק איתו ולא קשור איתו בקשר פנימי שאני מייצג אותו עד הסוף, ולא ברור לי שאני מדבר בשמו כי יש המון מחסומים אצלי, ואז אני לא צריך להגיע להסברים. פשוט אני לא מדבר ממקום של בעל הבית, אני מדבר ממקום שצריך לרשום וי. אז לא הצלחתי. לא צריך להגיע לאיזה אלם ואסתר מלמיילו. זה לא אלם ואסתר. פשוט אתה לכתחילה ניגשת כמו אחד שהוא צופה, לא כמו שחקן. ניגשת כמו עובד ולא כמו שותף. אתה שואל למה זה לא הצליח? אני לא צריך לספר סיפורים. כל אחד מאיתנו שקצת מכיר מה שקורה בעולם הזה, יודע שיהודי שחי עניין פנימי, באופן שהוא בעל הבית על זה. מה הפשט באופן שהוא בעל הבית?
שהוא מרגיש שזה שלו וזה הכוון העליון, זה חייב להצליח, אז הוא יצליח. אבל אם אני לא יודע אם זה הכוון העליון, אני לא יודע, יש כאלו דעות ויש כאלו דעות. אני אספר סיפור שאפשר רק לפברינג, אני אספר מה לעשות עם מקליטים, אבל איך אומרים, השם יחפר בעדי. השבוע דיבר איתי איזה יהודי, אני לא אגיד מדי הרבה פרטים, אבל אני אגיד מה שהוא אמר ומה שאמרתי לו בלב, מה שאמרתי לו. זה מתאים לפברנגן, ומי שלא שימחוק את זה. מי שכן שישמע ויחשוב על זה. מי שלא... סיפר לי יהודי שהולך עם כיפה עם חורים. שהוא היה צריך להיות איזה בבסיס צבאי באיזה מקום. הוא יהודי ירא שמיים. יש לו 5 ילדים, והוא היה גר בירושלים עיר הקודש. והציעו לו לעבור לאיזה מקום, ששם צריך לעבור עם המשפחה, במקום בקצה הארץ באיזה מקום, והוא לא ידע אם לעבור או לא לעבור, אז הוא הלך לעשות שאלת רב. השם עזר שהרב שלו היה באיזה התוועדות של כסלו, אני לא שאלתי, אבל ברור לי, כי תשובה כזאת זה רק מי ששם איזה אחוז כסלו יכול להגיד כזה תשובה. אז בא היהודי הרב, הוא אמר לי את השם שלו מרמת הגולן, איזה רב. הוא אמר לו, אני עם 5 ילדים במוסדות קודש בירושלים, אני צריך להיות פה באיזה בסיס, בשבת שם, חינגאות, מקום שלו לא מתאים לגמרי. אז הוא אמר לו, אתה צריך אבל ללכת. אז הוא אמר, מה פה שאני אלך? איך אני אלך לשם? איך אני יכול ללכת לכזה מקום? ילדים שלי עם פאות, וילדים שילמדו בחדר כזה וזה, ואיך נצא לשם? אין, שבת אין מניין אפילו, מניין אני צריך לעבוד על מניין. לא יכול. אז אמר לו היהודי שהשתתף ביצוס כסלו, לכולי עלמא, אין לי ספק שהוא היה כמה פעמים, אבל אפילו אם היה פעם אחת, כבר מאיר בו. אז הוא אמר, הוא שאל אותו, ומה אתה חושב עושים כל השלוחים של הרב? ככה אומר לו אותו יהודי גם עם כיפה עם חורים. אז אומר לו, אז אומר לו, מה? הם הולכים למקומות יותר רחוקים, והם הולכים, אתה לא יודע, הוא אומר לו, שמעתי שיש פה וראיתי, הוא מספר לו סיפורים. אז היהודי הזה מאוד תמים וירא שמיים, ממש ירא שמיים. אז הוא אמר לו, מה אתה משווה אותי אליהם? הרי הם הולכים בשליחוס של הרב, אז הרב עומד מאחוריהם, אז הם יצליחו להגיע לכל מקום, אבל אני בא לבד. זה יהודי שגם היה ביצוס כסלו, וכנראה היה יותר חזק ביצוס כסלו, ששאל כזה שאלה. אז היהודי שני אמר לו, מה אתה חושב? אם אתה תלך, הרב לא יברך אותך, ולא תקבל ברכות, גם אתה תקבל ברכות. וברוך השם הוא הלך. סיפר לי את הסיפור. אמרתי לו, תראה, הרב שאמר לך יהודי חסיד, אמר לך את האמת, כל מי שמתמסר לכוונה העליונה, הוא מתמסר, אז הוא מתמסר. רק להתמסר לכוונה העליונה, בשאלה שהוא אמר, של אותו יהודי שנסע, שם יש משהו. כדי להצליח בדבר אתה צריך להתמסר עד הסוף ולהבין שאין שני צדדים, יש רק צד אחד. אין תוהו ותיקון. יש הוא לבד יהיו לפני תוהו ותיקון. כל זמן שאתה חי במערבולת של תוהו ותיקון, ואתה נמצא בתוך התוהו והתיקון, פעם התוהו מצליח, פעם התיקון מצליח. והרבה פעמים התוהו מצליח. אבל אם אתה קשור למישהו למיילו מתוהו ותיקון, במקום שאין עדיין תוהו ותיקון, אז שם במקום הזה אין אפשרות לא להצליח. ואת זה לא ידע הרב שאמר לו. הוא אמר, אני מרגיש אבל, אתה אומר לי, אבל השליחים של הרב. הם הולכים הרי ממקום כזה שהם שותפים של הכוון העליון. הם הולכים ממקום כזה שאין אפשרות לא להצליח. הם הולכים מכזה מקום שמונח אחדוס השם, ומונח שמעמיד את הסימות שנמצאו כל הנמצאים, שלא יכול להיות שיגידו לך לא. ואם יגידו לא, זה רק כדי שהכן יהיה יותר מתוק. אין לא! מה פשוט שיהיה לא? יש לא, יש אלם ואסתר על אלוקות. יש אלם ואסתר על הכוון העליון. יש שניוס, יש פירוד. יש מישהו שיכול להעלים על הכוון העליון. אין דבר כזה. ואם כן, זה בגלל שאני מייצר את זה. אני מייצר. בתפיסה שלי, במחשבה שלי, או רחמון ליצלן בדיבורים המעשים שלי. מכיוון שאני מייצר דברים שהם
לא מותאמים לכוון העליונה. אז כשאני בא לדבר עם ראש העיר על זה, אז החברים שלי באים איתי ביחד, והראש העיר עונה לי מהחברים שלי. אבל ברגע שאתה מגיע מאותו מקום שאתה קשור ודבוק, ובאותו רגע אתה שוכח ומתנתק מהכל, באותו רגע אתה בא במקום שאתה אומר אני לעניין עד הסוף, ואני אתמסר עד הסוף, שאני לא מושלם בכל הדברים, אבל עכשיו, על ידי הכוון העליונו, מה השם היהודי הזה שאני לא מושלם? הרי צריך שיהיה פה חנוכיה, ובאותו רגע שאתה נמצא במסיר או ניסינה, אז אלוקות מדבר מהפה שלך, ושזה אתו תדבר, אז ראי נסתיך אלוקים לפרוי, לרבי שבמקס ויסורן. אתו תדבר והר נחיך יהיה נביאך, זה לא אתו תדבר. מוישה מדבר, אלוקות מדבר דרכך. בשביל זה צריך להיות חוסיד להתמסר עד הסוף. וזה מה שאמר היהודי הזה ואני מצדיק אותו. הרב הזה שאמר לו, איך אומרים, הוא פייס אותו בדברים. כדי להיות בתנועה כזאת, זה לא צריך להיות ברוכה. צריך לעשות איבלגן, צריך להתמסר עד הסוף. תתמסר עד הסוף, תתחבר, תתייחד, תהיה שותף. אז זה לא אתה פועל, אתה פועל. אתה לא פועל, פועלים דרכך הכל. אז אם ככה אתה פועל בכל עניין, ובאותם רגעים אתה מתנטרל מדברים צדדיים, אז אלוקות תדבר דרכך. אז אתה תשלוט יותר, פחות תלוי איפה שאתה נמצא. זה שהוא נסע זה מצוין, ובטח הוא יצליח, הוא יראה שמיים, הוא עושה, בטח יצליח. שום ספק, אמרתי לו, הייתי כסלו, אמרתי לו, תשמע, תיקח את זה בפשטות, אתה שליח של הקדוש ברוך הוא, ואתה שליח של הרבה, תזכור שאתה שם בייס חב"ד, והעניין שלך שאתה לא בשבת אין מניין, הוא אומר, השבת האחרונה גררתי חיה למניין, בבסיס שיש בקושי היה לנו מניין. אמרתי לו, תזכור את זה ואתה תלך ככה ותבקש על זה ותכתוב, אני אעזור לך ואם צריך לשבת, תחיה את זה ככה, תחיה את זה, אל תגיד. אז הוא אומר, אבל כן, אתה יכול להיות, זה להיות שליח של הכוון העליון, אתה לא צריך לקבל סמל, לא צריך לנסוע לאיזה כנס להיות בתוך העניין. אתה צריך להיות בתוך העניין, אתה צריך להיות. אם אתה תהיה חלק מהעניין. אתה אומר, אז שותף הפשט שדירו בתחתונים, זה אני, זה המציאות, זה האמת. צריך לעבוד על זה שיותר בפנימייס, ויותר בפנימייס. אבל אם אתה מתענג מזה כי למדת חסידס, והעניין מונח אצלך ואתה קשור למי שהעונג אצלו בגולוי, אז אתה תלך עם זה ותמשיך עם זה ותמשיך הלאה ותתקדם ותלך. וגם אם יהיה הפסד אתה לא יכול להפסיד. כי אתה מייצג חברה שלא יכולה להפסיד. אתה יכול להפסיד, אבל החברה לא יכולה להפסיד. אז אם אתה רוצה להצליח, אתה יכול להפסיד. אבל החברה שאתה מייצג לא יכולה להפסיד. החברה שחסידים מייצגים, החברה ששלוחים של הרב מייצגים, זה חברה שלא יכולה להפסיד לא בעבר, לא בהווה ולא בעתיד, לא בתיאור ולא בתיקור, לא בשום מקום. כי מייצגים משהו שאין עדיין, יש בתורה שולם שחסידס זה לפני שבירת הכלים. שחסידס הגיע ממקום שלפני שבירת הכלים. שתיאור ותיקון והשבירה זה כבר כאן בתוך אלומזה. אבל פנימיוס התורה וחסידס שהתגלתה ביתיס כסלו זה ממקום שלפני השבירה. אז אתה לומד שרשנוגח ספורו זה כבר עץ הדס טוב ורע. אתה לומד פנימיוס התורה זה עץ החי במקום שאין שבירה. ואם אתה מחובר למקום שאין שבירה, אתה יכול להתמודד גם באותם מקומות שיש שבירה. כך כתוב ברב חיים ויטל, כותב את זה שחור על גבי לבן. אז צריך להתחבר לזה, ולהיות שם. לא מדברים דרשות, זה לא דרשות. חיים ויטל כותב שחסידס עץ החיים לפני השבירה. והרב רש"ב בתורה שולם מעריך בזה בעריכות. גילוי החסידס הגיע ממקום לפני השבירה שאין תוהו ואין תיקון. זה מקום, אי אפשר להעלים על הקדוש ברוך הוא. אפשר להעלים על השפע, על האור, על התחפושות של הקדוש ברוך הוא. אבל עליו אי אפשר להעלים. זה לאומה זה עושה ליקים, אבל על שם הוואי אי אפשר להעלים. אפשר להעלים על ליקים. חיים וחיים, זה לא דרשות. לא דיברנו דרשות, דיברנו פרקטיקה. ינקל אומר פרקטיקה, זה פרקטיקה. להתחבר, להתייחד, להתענג. יש דרך אחת, אין שני דרכים. אם אתה חי עם שני דרכים, אתה חי אחרי השבירה. חיים לחיים. ay, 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 ay.
Yeah.
המנהג שחוזרים מים בו ביוטס כסלו, יחזור מים קצר כדי ש... פודו בשולם נפשי מקרוב לי כי ברבי מוי מודי ויסר זה בגמור כל העסק בתירו בגמח ומספר למצציבור מה לא רוב כאילו פדועני לי ולבונה מבינו מסוילו. והנה מים חז"ל זה שמדבר בפדיעס השכינה שעם ישראל פודים את השכינה מהגלות על ידי התעסקות בתירה וגמח ומספר למצציבור. עניין זה בו בהמשך למה שכתוב בנוגע לבני ישראל שנקראים בו נימדתם להשם אלוהיכם שעליהם נאמר וכל בנייך לימוד השם ורב שלם בנייך אל תקרי בנייך אלא בינך. הנה דורשו חז"ל מהפסוק שכתוב בנייך פעמיים שהכוונה היא שהם לא רק בנים אלא הם גם בונים. הנה ביור העניין מה הכוונה שיהודי לא רק בן אלא הוא גם בונה. באקדים תרס הרב המגיד שבזמן שישראל איסר מצוין של מוקוים הכוונה שבזה לא רק שהם עושים את הרצון של המוקוים אלא יש כוח ביהודי לבנות את הרצון למיילו, שזה הפשט איסים רצוין של מוקוים. לא רק שהוא עושה את הרצון של המוקוים אלא הוא עושה טוטוף הנאי רוצן למיילו, הוא מגלה רצון חדוש למעלה, שזה החידוש והאיסופת ומה שכתוב בכל בנייך ורב שלם בנייך שעד כדי כך הבנים נעשים רב שלם שהם עושים שלום בעולם, שהם יוצרים ומחדשים בניין חדש יותר ממה שלמעלה רוצים, שזה הפשט אויסים רצוני, הוא עושה את הרצון שלמיילו. הנה עניין זה פירוש הרב המגיד בכל בישראל אויסים רצוני של מוקרים, זה נמצא גם בתלמוד בניגלה שחז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא אומר נצחוני בוני נצחוני, שאף על פי שמצד הרוצן העליון צריך להיות באופן אחד, אבל זה גוף הבקשה של הקדוש ברוך הוא לגלות רוצן יותר פנימי ורוצן יותר עמוק עד כדי כך שזה יקרא רוצן חודש, עד שהקדוש ברוך הוא עצמו מבקש נצחוני בוני נצחוני. עניין זה מבואר בזוהר באריכוס על הפסוק זכר לאברהם ליצחק ליעקב אוחז לבדרוי וגופי, שכביכול הצדיקים ומשה רבינו כביכול הם אוחזים הקדוש ברוך הוא בדרוי וגופי כאודום האחז בחברי שלא נותן ללכת ממקומי, שאף על פי שמצד הרוצן הגולוי הוא רוצה ללכת, אבל זה מה שניתן לבונייך שהם בגדר בונים, שיש ביכולתם לבנות וכל בונייך לבנות את הרוצן העליון עד כדי כך שאוחז לבדרוי וגופי כביכול, והוא לא נותן אפשרות שהרוצן הגולוי יהיה, אלא שהרוצן יהיה כפי אמיתוס עניין הרוצן. הנה עניין זה הכוח של ישראל לפעול שלום בעולם ולגלות את השלום על פי הרוצן הפנימי של המילה מהרוצן הגולוי. זה קשור עם העבודה של תורה תפילה וצדקה. הנה עבודת השם בכלל נחלקת לגימל בחינס שנקראים בשם מוזן לבוש ובייס. הנה צורך האדם הגשמי הם מזון לבוש ובית, והם השתלשלו מזה שיש למילה את הבחינות של מוזן לבוש ובייס, לכן גם למטה יש בגשמי מוזן לבוש ובייס שזה גימל צורך האדם, וגם בעבודת השם בעבודה הרוחנית שלו יש מוזן לבוש ובייס.
על ידי שהאדם עובד במוזן לבוש ובייס כפי הרוצן העליין, על ידי זה הוא בונה שהמוזן לבוש ובייס שלמטו יהיה כפי הרוצן העליין. והנה עניין המוזן למיילו הוא עניין העיר פנימי. דין ידוע שלמיילו יש עיר פנימי ועיר מקיף. עיר פנימי זה האור שנכנס בתוך הכלי, שזה בעבודת סודום העניין של לימוד התורה. של לימוד התורה כי חוכמה אסכם ובינה אסכם, וצריך ללמוד תורה בעוונה והסוגיה, שאז זה נעשה מוזן לנפש. עבור בתניא באריכא שעל התורה נאמר ותירוסכו בסכמי, כי התורה עניינה מזור לנפש. על ידי זה הוא פועל שהאורות למעלה יהיו בכלים באופן פנימי, כי בשעה שהוא לומד תורה בעוונה והסוגיה שהתורה נמשלה למוזן, על ידי זה הוא גורם שהאור ייכנס בתוך כלי, עד שהאור יתאחד עם הכלי. העניין של לבוש למעלה זה העניין של מעשה המצווה. כי מעשה המצווה זה הרוצן והלבושים של המעלה, כמו שכתוב בזה, שכל מצווה זה לבוש, חוסר יהיה מחודה, חוסר לבוש החודה, שהמצווה הם לבושים של המעלה. והנה, אף על פי שהחילוק הכלולי בין תורה ומצווה, שתורה נמשלה למוזן ומצווה נמשלו ללבושים, שזה קיום רוצן העליין, יש גם בתורה עניין של לבוש, שזה מה שהאדם מבין שיש בתורה דברים של המעלה מההבנה שלו, כי בעצם מרייס וקודשו ברוך הוא כל אחד, צמצם הקודש ברוך הוא חוכמו ורוצנה, עד שגם שכל אנושי יוכל להבין את זה, אבל בעצם זה ארוך אומר עצמי דורכו ומניין, ובעצם אלוקים הבין דרכו, ונפלא מעין כל מהאנשים משכל אנושי, אבל יש מה שהאדם זוכה להבין בתורה, שזה גדר המוזן בתורה. יש את אותם דברים שהוא רואה שיש סיידס התורה ולמעלה מזה, שבזה יש עניין הלבוש בתורה עצמה. אבל זה עדיין בגדר מקיף הקורב. כידוע שההבדל במקיף הקורב למקיף הרוחק, שעל ידי גילוי הרוצן העצמי גם מקיף הקורב נהפך לעיר פנימי. שהפירוש בזה שמתי שאדם רוצה להגיע לאור שהוא מקיף, שיתגלה אצלו בתורה העניינים של המעלה מהבונוסי, אז על ידי זה שהוא מעורר את הרוצן הפנימי, אז על ידי זה לאט לאט הוא יכול גם להגיע לא רק למה שהתורה הצטמצמה למוזן, ולא רק לקיום המצווה שנקראו לבושים, אלא גם לחלק בתורה שנקרא בשם לבוש, שזה העיר המקיף שנמצא בתוך התורה, אותם עניינים שהם למיילו מטעם ודעת בתורה, אותם עניינים שהם לא התלבשו בשכל, גם אותם הוא יכול לדחוק את זה גם בשכל. כידוע, המושל על זה שאף על פי שהדיבור זה עניין של גילוי המידס. ובדרך כלל האדם יכול לדבר רק דברים שהוא צמצם במידס, אבל לפעמים מתי שהוא מתאמץ הוא יכול לגלות בדיבור גם דברים שנמצאים עמוק עמוק בתוך ליבו, שהם היו נחשבים כמקיף הקורב, אבל מכיוון שהתעורר בגילוי העווה, הוא יכול לומר מילים כאלו שאף על פי שמצד הסדר הרוגל. זה היה בגדר מקיף, והוא לא יכל להביא את זה בדיבור, כי בדיבור אפשר להביא רק עיר פנימי, אבל מכיוון שהתעורר אצלו רוצן וחשק מלמעלה מזה, אז הוא יכול לגלות עניינים שהיו בתבונס ליבוי ובמעמק ליבי, ולהביא את זה גם לדיבור. שזה העניין של מקיף הקורב, שמצד אחד זה לא עיר פנימי, זה עניינים שהם נעלמים בתוך התורה. אבל מצד שני, על ידי הגיע ורוצן ועווה, אז גם עניינים שהם בגדר מקיף הקורב, בגדר לבוש, גם הם יכולים להגיע לעניין של מוזן, על קופונים לפי ערך. יש את הבחינה שנקראת בשם בית, שזה העניין של לא רק של עיר הסבב, אלא הסבב האמיתי. שזה העניין של תורה שבעל פה, לא העוונה והסוגיה שבתורה שבעל פה, אלא הגדורים והסיוגים שיש בתורה שבעל פה. שהגדורים וסיוגים שבתורה שבעל פה באים מהאמיתיס עניין הרוצן של המיילו, שמצד החביבס דלמיילו גילו כל מיני גדורים וסיוגים שלא נמצאים בפירוש בתורה שבקצר אפילו לא בגולוי, אלא הם נמצאים בתוך התורה שבעל פה, כי זה מגיע ממקום עליון יותר מהמקיף הרוחק, מעצם הסבב, שזה כל המינוגים והגדורים והסיוגים, שבעצם חביבים וחמורים וחביבים דברי ספרים, מכיוון שזה הבייס. וכמו שבגשמי מה שאומר על המוזן והלבוש זה הבייס, ולו לעניין הבייס גם המוזן והלבוש יכול להיות עניינים בלתי רצויים, על דרך זה גם בעבודת השם חייב שיהיה את העניין של עניין הבייס, שזה הגדורים והסיוגים כמיימר הידוע, שצריך להיזהר ממאה הגדורים של היתר כדי לא ליפול בעניין אחד של איסור, כי כל הגדורים והסיוגים האלו באמס באים מסבב האמיתי, שהם באים מהמקום של המיילו מקיף הקורב ולמקיף הרוחק. בעבודת השם העניין של בית זה עניין של ביטל, דין הבייס אמיתי הוא מדוימם, אם לא שיביתי ודממתי נפשי, כדי שיש שמירה על התורה שהוא לומד בשכל, וכדי שיש שמירה על המצווה שזה לבוש,
חייב שיהיה עניין של בית, שבית זה עניין של דמם, ודווקא שהוא נמצא בתנועה של דמם כבית, אז יכול להיות עניין של שמירה וקביעס גם על הלבוש וגם על המוזן. כמו שכתוב בפסוק, בגדי עשו וחמודס אשר איתו בבית. שהפירוש בזה שגם העניין של בגודים רוחניים צריכים שמירה בבית. כידוע, הפירוש בזה שהכוונה בזה לא רק בגודים כפשוטי, אלא הכוונה בגודים ללבושי המצווה. ובזה יש גם תורה וגם מצווה, כי תורה יכולה להיות גם בגדר לבוש, אותם עניינים שהוא לא מבין, הוא צריך על זה שמירה בבית. הפירוש השני שכתוב בזה, שבגודוב הולך על בגדוב, זה הולך על עבודת התשובה. שאף על פי שהוא היה במעמד מצב של בגדוב, זה נהיה מזה עניין של יספח אשר אל נראה, מצוי שציור לבייסו נעשה באתר, נעשה יספח אשר נראה, שגם הבגדוב נהפך לבגד הקדושה. ואף על פי שלכאורה היה צריך להיות שמירה רק על העניונים שבלתי רצויים, שהיה בגדר של בעל תשובה, כידוע תרס רב המגיד שבעל תשובה צריך להגיד אי אפשי. איסור רע, אבל הפירוש שצריכים שמירה זה גם על בגודים של מצווה. ובירו עניין כל פונים בקיצור, מכיוון שהעניין של מצווה הם בגשמיאס, ועוד הם המקיים אמונה שומע בגוף, אז אפילו שהוא לומד תורה וקיים מצווה, מכיוון שזה יתלבש בדובר גשמי, וכל דובר גשמי מעורב טוב ורע, צריך שמירה גם על עניין של תורה וגם על עניין של מצווה. וכל שכמצד עוד דומה לימד, שהוא לומד ויכול להיות אצלו מחשבות על מנה שיזכור רב, או על מנה שיסייר. ואפילו מתי שהוא נותן צדוקה, גם בזה יכול להיות מצב שהוא עושה זה לגמרי על כל פונים בדקוס, ולכן חייב שיהיה עניין של שמירה של הבגודים בבית. ולכן בגדו עשו אשר איתו בבית, גם איך שהבגודים קשורים עם הלבוש המצווה. ועם התורה, איך שהיא נמצאת בדרגת לבוש למעלה ממוזן, וכל שכן איך שהתורה יורדת לגדר מוזן שיורדת שכל אנושי, צריך על זה שמירה, שהשמירה היא הבית. שבעבודת השם הכוונה לומר שזה עבודת הביטול של בית. וזה הפשט אם לא ישיביתי ודממתי נפשי, שהקביעוס יכולה להיות במוזן לבוש על ידי עניין הבית, שדווקא על ידי נפשי כאופו לקהל תהיה. כמו שבונים בית אז בונים את היסודות באדמה, דווקא על ידי זה יכול להיות שמירה גם על המוזן וגם על הלבוש. זה הכוונה בכל בונייך לימוד הוואי ורב שלם בונויך, שאותם אלו שיכולים לבנות לקדוש ברוך הוא בית, מכיוון שהם לומדים תורה באופן של בן אויב, שאצלו יש את הקבולס אויל בתכליס, יחד עם התיינוג בתכליס, מכיוון שקבולס אויל ותיינוג זה לא סתירה, אלא אדרבה, מכיוון שכל כולו זה העודן, אז תיינוג העודן נעשה תיינוג העבד, אז מכיוון שהוא נמצא בתנוי של ביטול ודבקות של עבד נאמון, שהוא דבק כל כולו לאדון, אז הוא במים במצב של ביטל של בייס, שהוא יכול להיות בן כזה, שהוא יכול לעשות רצון של מוקם, שהוא יכול לבנות בריש בור, הוא יכול לבנות את העולם מחדש. זה הפשט ורב שלם בונייך, שדווקא אלו שהם בגדר בונים, ובין שתיינוג העודן, תיינוג העבד ותיינוג העודן, הוא יכול לגרום שיהיה עניין של בניין למיילו, בבחינת עצם רצון של מוקם. זהו פה בשום נפשי מקרוב לקרב מויום או דבריו שלם בונייך, שדווקא אלו שיכולים לעשות שולם בו אילום, אפילו במקום שיש רב וריבוי ופירוד, אז הם הופכים את הפירוד לאיחוד, והופכים את המרירו למיסקה, מכיוון שמגלים את הכוון הפנימי של האבא, שהוא רוצה שהבן יגלה את העצם רצון של מוקם, נצחוני בוא ננצחוני, אז ברגע שהוא עובד באופן של בייס ובחוכמה יבנה בייס, אז על ידי שיש לו עניין של קביעוס מצד עניין הביטל והדבקוס, אז הוא יכול לגרום פה בשלום נפשי מקרוב לקברה במויו עמודי, שהעסק בתורה ותפילה וצדוקה נעשה באופן של מוזן ולבוש, ויקרא על ידי השמירה של בית, שזה כל הגדורים והסיוגים, ועבודת השם עניין שלא ישיביתי ודממתי נפשי, שעל ידי זה הוא פדואני לי לבונים בין האומס עד הבדיה של הגאולה המצווה השלמה בקרוב ממש. הבנת? בונים בקיצור ראש הפרוקים אתה יודע שיש גם לא, אין לי מה לשמוע אתה יודע שיש תיינוג לחתול בפח זבל
תענוג של חוכמה, תענוג של אילומז. תענוג של חוכמה, תענוג של אילומז. זה תענוג של חוכמה. זה תענוג של חוכמה, זה לא תענוג של אלוקות. זה לא תענוג של אלוקות. רמה תענוג של אלוקות זה רק אם אתה אחראי על דיר בתחתנו. זה תענוג יותר נעלה וזה לא התענוג. אני אגיד בשתי מילים. שורש הנוגח ספורה זה גילוי רצונו יסבורך במקרה של שורש הנגח תפרה. אבל השורש הנוגח ספורה זה לא התענוג אלוקי. זה תענוג אלוקי במקרה שבתחס השבירה, בעולם שיש טוב ורע, קרה איזה מקרה, אז יש רוצן אלוקי איך צריך להתנהג ככה. אז מצד שהקדוש ברוך הוא גילה את הרוצן שלו גם בסמטה החשוכה הזאת, אז שאתה לומד את הסיטואציה הזאת באילו מה זה, איך שהוא מדבר על זה ברוצן אלוקי, יש לך תענוג מובן שהקדוש ברוך הוא דיבר גם על המקום הזה. אבל זה הוא דיבר על, גם אם תלמד על בן סייר ומרר, או שתלמד על סוגיות יותר נמוכות בתוך הש"ס, אתה יכול להתענג מהחוכמה האלוקית, שהתלבשה אפילו לדבר על מקרים איומים של תאוות של בן אדם. זה מה הרוצן האלוקי רוצה בכזה מקרה. איך שזה פה. איך שהתענוג מתגלה כאן. אתה יודע שהתענוג פה זה גם תענוג אלוקי להבדיל בתוך המלפפון. אין תענוג במלפפון. הקדוש ברוך הוא שם איזה טעם בתוך המלפפון. אז צמצום הקדוש ברוך הוא של מלפפון. להבדיל אלף אלף הבדולת. צמצום הקדוש ברוך הוא שבמקרה שקרה באילו מה זה, אין תענוג לא בשור ולא בחמור. הקדוש ברוך הוא צמצם את עצמו שגם במקרה שמדברים על הסוגיה הזאת, אז יש גילוי הרצון שלו. מכיוון שהוא גילה את הרצון שלו גם בזה, ובדברים עוד יותר נמוכים, אז שאתה לומד את הסבור הרוחניס, אתה מתחבר ללבוש של התענוג במקום הזה. עכשיו אתה מדבר על התענוג שהקדוש ברוך הוא, מה הוא מדבר לכתחילה, לא מה שהוא מדבר על בן סייר ומרר, מה שהוא מדבר על שני אנשים שמשקרים ורבים וגונבים וחומסים. הקדוש ברוך אומר שבכזה מקרה, אז הבית דין צריך לעשות בכזה מקרה וכך וכך. אז זה צמצום הקדוש ברוך הוא כמו שרצינו. גוף המלך נמצא בסייכו, אבל גוף המלך נמצא בסייכו במקרה שירד למטו. אתה מדבר חסידס להפשיט את הלבושים. להפשיט את הלבושים למצוא את התענוג במקום שאין לבושים, במקום שהוא מדבר בלי לבושים. איך שזה פה אבל עדיין בלי לבושים, מדברים על אלוקות. אז זה כרחק מזרחי מיירו. חיים ויטל אומר שמי שלומד תרש בעל פה בלי חסידס, אז הוא אומר, זה אחד שמכיר את השפחה ולא יודע שהיא שפחה של המלך. זה כותב רב חיים ויטל. שמי שלומד ניגלה בלי חסידס, זה מי שמכיר את השפחה ולא מכיר את המלך. כן? זה שיש בזה תענוג, ואיך שתענוג בלפפון, להבדיל. זה משהו אחר לגמרי. הרב כותב במברק, ויצליחו בעשיית הכלים. יצליחו בעשיית הכלים זה העסק בתורה ובגמח מספר לציבור. אבל העסק בתורה ובגמח הוא מספר לציבור כמו חסיד שרי. אפשר להתעסק בזה ואפשר להתעסק. העסק בתורה ובגמח, הגמרא אומרת מי זה נקרא בשם של היפך הצדיק, מי שמסיע בנחוסים כדאס רשב"ג. אז מישהו אומר למישהו, תיקח עוד זוז כדי שיהיה לך 200 ולא תוכל לקבל צדקה. זה הכל מעוגן בחוק, הכל מעוגן בחוק, והכל זה רוצן השם, דאס רשב"ג זה רוצן השם, ומי שיש לו 200 זוז זה רוצן השם. אבל מי שנותן למישהו ואומר לו, קח עוד שקל כדי שלא ניתן לך, אז הוא עשה דבר של הלכה, והוא אפילו קיים מצווה, או ברזה, אבל התורה מדברת עליו, כשאתה לומד את הסוגיה הזאת בתורה, אתה מלמד על מישהו שהוא נבזה, ומה הקדוש ברוך הוא רוצה לעשות עם הבן אדם הזה, ומה רוצה לו וכו'. העסק בתורה ובגמח הכוונה לומר להתעסקות בתור שותף. האופטו של התעסקיס לב, אין חוץ מתורה תפילה וצדוקה, אין כלום.
אבל אפשר להתעסק בתור שותף, אפשר להתעסק בתור עובד מצליח. כסלו נותן לאדם את הכלים, את הכוחות, את האפשרויות, על ידי שלומדים חסידות. ועוד דבר שאתה צודק, כי אם לומדים וזה לא מצליח, תפעל עם יהודי שני. ופועלים עם יהודי שני, הקדוש ברוך הוא אומר, לא הצלחת, וזה לא הלך, אבל אמרת, אני אעשה לפחות טוב עם היהודי שני, להביא אותו למקום הזה, אז הקדוש ברוך הוא פותח לך את הלב גם. למה תעשה איתו? תביא אותו למקום הזה גם. אתה לא אוחז בזה, בכל אופן תביא אותו. שמעתי מראה בקשית עצמך ואחר כך קשית אחרים, זה רק אם זה קישוטים. אבל אם אתה מרגיש שזה חי נפש, אז בגלל שאני רעב ולא אכלתי, אני לא אתן לו. אם זה קישוטים, אתה אומר, לי אין את זה, אני אתן לו, לי אין את הקישוטים. אבל אם זה חי נפש, אז מה, אתה אומר, לי אין את זה. השתיים ימותו. ולא יאמרו חייך קויד מנהלה בזרח משפוחת. אם מדובר על דברים שזה חיים, אז אם האדם לפעמים לומד ומתפלל ולומד חסידות, ובכל זאת הוא אומר, אחרי הכל אני לא מרגיש שותף, שיתחיל לעשות עם יהודי שני. בכוח זה יוצא. היה פה יהודי בבני ברק, יהודי צדיק, אדמו, שהוא לא רצה לקבל את הרביסטווה. והוא בא, והוא היה אצל הרבי ביחידס. הוא אמר שהוא באמת מרגיש שהוא לא שייך. הוא אמר, אני יכול לעזור לאנשים, אבל לקבל את הרביסטווה ולהתחיל להגיד לתאיר, וזה לא קשה לי, אני לא יכול. הוא אמר את זה באמס, היה גור העדל הריד. אז הרב אמר לו, בכל זאת אתה צריך. והרב אמר לו משני טיימים. דבר ראשון, מה אשמים החסידים שאתה אומר שאתה לא? אתה לא, מה הם אשמים בינתיים? בסדר. אתה אומר שאתה עוד לא קשה את עצמך, אז השני הזה גם לא. מה זה שייך? השני הרי חייב לא פחות ממך והוא צריך. תעשה גם עם עצמך. דבר שני שהרב אמר לו, שזה העיקר בנגיע לענייננו, שידוע בחסידות שיש עניין של ערך חייזר. שאתה עוזר למישהו בעניין רוחני, להביא אותו לקדושה, להביא אותו לעניין פנימי, אז בכוח זה שאתה עוזר לו, אז יש ערך חייזר שהדברים נפעלים אצלך ביתר סייס. גם אם אתה מרגיש שאצלך זה חסום ואתה לא מצליח, תפעל עם השני, ואז פתאום יפתחו אצלך גם עליהם. אלתרבה אמר את זה לרב אייזיק בענווה. רב אייזיק, התלמיד של אלתרבה, שהיה, רב אייזיק הרי היה בהתחלה לא חסיד, ואבא שלו עשה עליו קריא. הוא היה גאון עולם, היה מסיים את הש"ס כל שנה וכו'. כשהוא חזר לפסח הביתה, הוא עשה סיום הש"ס בערב פסח. אז אבא שלו אמר, אם הוא היה אצל אלתרבה ועושה סיום על כל הש"ס, אז אני אתפור את הבגדים מחדש. אז הוא תפר את הבגדים וקיבל אותו בחזרה. הוא אמר, אם הוא היה אצל אלתרבה וגם למד ש"ס במשך השנה, סימן שהוא נשאר עדיין יהודי דתי. כך היה הבנה של אבא של רב אייזיק. לפני 200 שנה זה היה גבול מה ששכל למי שיכל לקלוט. אם הוא סיים את הש"ס אז הוא כנראה הוא בסדר. היום אם הוא סיים את הש"ס צריך להתחיל לבדוק אם הוא בסדר. היום בדיוק הפוך. אם הוא סיים את הש"ס אז שטונה מקוק מסטוצר מדי. הוא כבר סיים הוא גמור כבר, הוא צדיק גמרו עליו כבר. הוא גמור מכל הכיוונים. צריך לבדוק. כמובן, זה איך אומרים רוזטרה, אני אומר עכשיו. רוזטרה, זה צריך להסביר את זה, ביתסקיסטים מחלקים את הש"ס, צריך ללמוד את הש"ס, חייבים ללמוד, אבל לא מי שגמר את הש"ס אומר שפגש את הקדוש ברוך הוא עדיין, לא יודע. חלק שהוא סיים את הש"ס, הקדוש ברוך הוא לא פגש את הלבושי עם גוף המלך בתיכום, אבל פגישה איתו, איך אומרים, פגישה מלב אל לב, אני לא יודע אם היה. יכול להיות שהוא למד עם ינקב 5 שורות, והיה שם חיבוקים ונשיקות. יכול להיות שהוא למד את כל הש"ס, וגוף המלך בתיכום, אבל חיבוקים ונשיקות עוד לא היה. הוא נמצא בחדר, באולם, במסגרת, נשיקות עוד לא היו. זה לא שייך כמה תינועד, זה איך אתה פונה לדבר. אתה יכול ללמוד 2 שורות וזה אלוקות, אתה יכול ללמוד הרבה. ברור שאם יהודי למד את כל הש"ס, אז המורה שבו מחזיר למוטה, ברור שהוא יהיה כמו שצריך, אין ספק. אני מתכוון לומר שזה לא, המבחן זה לא הדפים שהאדם לומד. בקיצור, רב אייזיק היה עושה סיום הש"ס בערב סלח בכור. הוא היה עושה סיום הש"ס, והוא היה צם גם, וגם היה שומע סיומים אחרים. הוא היה כזה פרומר, כזה אדוק. הוא לא הסכים לעשות סיומים אחרים, אז הוא עשה על כל הש"ס. כי לא היה בטוח, לא ימסך חיים מספיק. ואולי הוא לא למד את הש"ס כמו שצריך, אז הוא היה הולך לשמוע כל היום סיומים. ואחר כך הוא גם צם. בקיצור, הוא היה עגול מכל הכיוונים, וגם חסיד של אלתרבה, מכל הכיוונים.
רב אייזיק, היה כתוב עליו דברים נפלאים, הוא הוציא ספרים, היה גאון עולם, גאון בניגלה וחסידות וקבולה. אז רב אייזיק פעם בא לאלתר רבי והוא אמר, רב אייזיק כזה שסיים את הש"ס וכו', סיים את הש"ס, עלי בדאמס, עלי בדנפשי, לא גמר את הש"ס אלא למד. אז הוא בא לאלתר רבי ואמר, רבי זה גייט מיני, זה לא הולך לי, זה לא מצליח להתפלל, לא מצליח זה. הוא התלונן, במקום שהוא עמד, הוא הרגיש שזה לא מצליח, שהעסק לא מצליח. אז אלתר רבי אמר לו, תלמד ממני, שאני לא מצליח, שהחגיזך תשכינצם מתזיך עליהם, תויך מתעצבייתו. זה אין תרגום בעברית, שאני לא מסתדר, לא מצליח עם עצמי, אני פועל עם אחרים. ככה אלתר רבי אמר, תלמד ממני, גם לי, שאני לא מסתדר עם עצמי, אני פועל עם אחרים. והיום זה לכתחילה ככה צריך לפעול. כי כמה שתפעל עם השני, הקדוש ברוך הוא ירחם עליך, יעלה אותך גם על העגלה. וכמה שתשמור קודם על עצמך, אתה תמצא שאתה רחוק מאוד. כמה שתפעל עם עוד מישהו, ועם עוד מישהו, ועם עוד מישהו, אז פתאום תראה גם אני קצת בפנים. השם ריחם עליי, גם אותי הכניס. אני הייתי אבל עוד אחד ועוד אחד. לבד להיכנס, לא יודע אם כל כך פשוט, כל כך מהר לעלות על העגלה. אבל אתה מכניס מישהו אחר על העגלה, אז אומרים, אתה מכניס מישהו, תעלה איתו ביחד. היה לי פעם, הייתי באיזה שיעור, איזה מושב לא דתי, שלא כולם... קיצר, אז הבעל הבית אמר לי, אם האישה תחזור בתשובה, היום ונורא, אני אקרא משטרה, מה הוא אמר לי, קיצר, השם עזר לו, היות והוא כל כך רצה, אז היא חזרה בתשובה. והיות והוא באמת כל כך רצה ובירך כאלו ברכות, אבל הוא בירך ברכות, ככה הברכות הכי נפטרות הוא בירך, אז השם עזר לו, שבסוף גם הוא יצחנך, הנה היום הוא שומר שבס והכל. אז בתקופה שהיה תקופת הביניים שהוא עדיין נלחם, היה פעם איזה שיעור, ודיברו איכשהו על גן עדן וזה, אז הוא אמר, אני לא יודע אם אני יכול להיכנס לגן עדן, אבל על הוויזה של אשתי אני נכנס בקלות. היא תעביר אותי בוויזה. הוא אמר, אז תדעי לחשוב פעמיים. הוא אמר, אני נותן כסף ואני מפרנס, מה היא עושה מכל? צדקות כל היום, שלחת לי ישיבות, שיעורים, עושה הכל, אני עובר על הוויזה שלה. זה יקר, הוא אומר, אני עולה על הוויזה שלה, היום הוא כבר יש לו ויזה אישית שלו כבר. אבל אז הוא אמר, אני הולך איתה על הוויזה, היא תעביר אותי בקלות. יש לנו כל כך הרבה אשראי. הזכרתי בזה, אתה יודע, אתה אומר, הוויזה שלך עם כל כך הרבה גירעונות וזה, תתחיל לשים אחרים על הוויזה, תתחיל, הם יכניסו אותך, בסוף הם יצרפו אותך. הגמרא אומרת, לא יכול להיות מצב שהוא בגן עדן ותלמיד הוא במקום אחר. לא יכול להיות שהוא שם והתלמיד. אז אם תלמידים כבר נמצאים בחסידות, תלמידים קשורים לרבי וקשורים לאלוקות, בסוף גם אתה תגיע. יש מהאלשיך, האלשיך אומר, רבי יוחנן בן זכאי בכה, אין ידע באיזה דרך מליך מויסי. זה האלשיך אומר, זה אלוקות. האלשיך אומר, מה זה לא ידע באיזה דרך? אומר, כידוע שבדרך לגן עדן יש תלוי שני סוגי צדיקים. יש צדיקים שהולכים ישירות לגן עדן. יש צדיקים שזוכים לעבור דרך המקום השני ולהוציא את כל מי שהיה קשור אליהם ותלמיד שלהם. אז הוא בכה אם לא ידע, אם יהיה לו את הזכות לעבור דרך שם. זה היה בכי, על זה הוא בכה. אלשיך. אין, הוא לא ידע אם יהיה לו את הזכות לעבור דרך שם, להוציא אותם. לעבור, הוא תתפעל איתם שם, זה לא מוצאים אותם כך מהר. הוא נכנס והוא שם איתם והוא מוציא אותם. אז הוא לא ידע אם יהיה לו... הוא כותב מה זה תלוי. הוא כותב, אם היהודי בחיים, היה לו תלמידים, הוא לא יתעסק איתם, הוא לא ירד למקום שהם נמצאים, תשמע, תעזור להם מגן עדן, תדבר תורות, תשמעו אותך בווידאו. אבל אם פה בעולמה זה, הוא יתעסק איתם וירד אליהם, ואיך אומרים, יתעסק איתם עם הבוץ שלהם והוציא אותם, אז שהוא מגיע לאומר אותם. זה תלמידים שלך, התעסקת ככה? שהרבי דיבר על זה פעם, הרבי אמר, עניין נפלא, שזה אפשר להתוועד עד אחרי חנוכה. הרבי אמר, שיש דין בתומה ותיירה, שאם אדם נכנס למקווה ושערה אחת מחוץ למקווה, אז הוא לא 99 טהור. הוא לא טהור לגמרי. הוא לא טהור. הוא לא טהור. הרב לא אמר תמה. הוא אמר, הוא לא טהור. שערה אחת, רגלו וראשו ורובה, והשערה הזאת גם לא שהוא לא רצה, בפרי זה בחוץ. אז לא תשמע, אתה 99.9, סיגורש, זה לא משום. תראה איך שהרב לומד את התורה, לא איך שלומדים את זה פה בשיר שונה וחספור. תראה איך שהרב לומד, וזה, בתוך הפברנה זה יצא לא כמו בין השורות, ככה במילה. תחמרו בו מידה טבע ומידה פורוניוס. אם שערה אחת שהיא מחוץ משאירה אותו לא טהור, אם שערה אחת בפנים, איפה הוא נמצא? הרב, אתה יודע איך שאני עשה מזה צימס, הוא אמר, אין סיירה, אז פרבונד מתנרב mit ein Strickel.
הוא מחובר לרבא בנקודה אחת, אבל בנקודה הזאת הוא מחובר. אז אם הוא מחובר להיפך התארה בסערה אחת, אתה משאיר אותו, הוא כל כולו במים אבל הוא השאיר משהו בחוץ. השארת משהו בחוץ. מרוב, ככה, זה היה בתוך שיחה, הרבי המשיך. אתה אפילו לא, אבל זה היה כזה מילה, בתוך, בשתי מילים. תוך מרוב בו מידתם, אין סייר לוסטם, בלתי תואר. מתאי שטריקו, ותוך מרוב בו מידתם ו500 וכמה וכך. מתאי נקודה, עם נקודה, התסכיסף. עם נקודה אחת מתחברים לעניין באופן פנימי, אבל בקשר. קשר אחד עד הסוף. עניין אחד עד הסוף. לימוד תניא, לימוד חסידות, לימוד שיחות, עניין אחד אבל עד הסוף. חנוכה מגיע לעזור לעוד יהודי לקיים את המצווה, לא להתבייש. אתה יודע מי מתבייש? מי שהוא עובד. מי ששותף לא מתבייש. למה אתה יוצא החוצה? אני מבין למה אתה לא יוצא. מי שהוא עובד אז הוא לא יוצא, אבל מי ששותף יוצא. פשוט מאוד. שותפים יוצאים. שותפים לא מוכנים לוותר על סנטימטר. מישהו בעל הבית לא מוותר על סנטימטר. מישהו עובד לא יכול להגיע לשם. זה לא החלקה שלי, זה לא האדמה שלי, זה לא האחריות שלי, זה לא שלי, זה לא שלי. בסדר. אתה מכריז שאתה עובד מצטיין. ויש גן עדן לעובדים מצטיינים. אבל עוד לא השתתפת בשמחה של האלתר רבי. כי האלתר רבי נתן כלים להיות שותפים. ואם שותפים, כמה שותף? נוחה נקודה. מרובו מידתי ומידו פורוניס. אין שטריקו. תהיה מחובר לקדוש, מחובר לרבי. מחובר לאלתר רבי, מחובר לדביקות, מחובר לאלוקות. תהיה שטריקו. זה הפשט, ללמוד תורה. שידע מה יכול לעשות מזה שערה וגדר הסיירה וככה. זה הכל אמת. וצריך ללמוד את זה על פי פשט, זה הפשט. אבל תראה איך שהתורה מדברת בעליינים. שכל הוולט הזה שיש סיירה, זה כדי להסביר לך כל מה שזה יצטמצם לכזה דין, כדי להסביר לך שבקדוש הסיירה אחת אתה מחובר ואתה תצא לגמרי. בשביל זה הקדוש ברוך הוא צמצם מצד הבחירה שיכול להיות גם דין כזה. הרי לא יעלה על הדעת שאדם ירד למקווה וישאיר שערה בחוץ. אם הוא ישאיר אז מישהו יגיד לו להיכנס, אז זה לא יעלה. אז כל הוולט שיש בתורה כזה הוא קינטה, בשביל מה יהיה שגילו כזה? אדם יגיע כבר למקווה, אז זה כזה קונצימח, הוא ישאיר שערה אחת בחוץ. צריך את שלא תהיה בדרך הטבע. הוא טובל, הוא נמצא בפנים. אולי זה קורה מקרה, אבל במזיד זה לא יקרה אף פעם. אין כזה מציאות. אדם, בשגג, לא יודע, הוא נכנס, זה גם, הוא כמעט רחוקה. תסתכל, גיבקוק, אנשים שטובלים. מתי ראית סיירה אחת מחוץ למים? לא יודע, אני לא זוכר שראיתי כזה דבר אף פעם ששרם. זה לא קורה, אדם טובל, הוא טובל כמה טבילות הרי. אז למה הקדוש ברוך הוא צמצם את ההלכה הזאת לכזה הוא כמעט, שבמזיד היא לא תהיה? באוינס אם תהיה השם ירחם עליו, הוא יטביל אותו עוד פעם. אם אדם באוינס זה קרה, אז הקדוש ברוך הוא ירחם עליו. הוא בא למקווה ורוצה להיכנס למקדוש, אז הקדוש ברוך הוא יחתיל אותו שלא ישים לב. אז למה זה כתוב? כדי ללמד אותך מה זה שטריקל אחד ביידישקייט. אבל בשביל לחיות ככה צריכים לראות את הדברים בפנים. אבל אם הכל זה הכל טכני, אז הוא עכשיו ידון עד כמה הוא בלתי תואר. מייסו איקר, מסות כלים, התסכיסלב לא מסתיים עכשיו. יום שישי ושבת, הרב אמר שזה ג' יומים. כי הרב אמר את המיימר הראשון בחוף א'. יוטס חוף הוא היה הרי בדרך, בבית, עד שהוא הגיע בחוף א', הוא אמר מיימר זה דרך שמבקש פניך יעקב כסלו. זה היה מיימר ראשון שהרב אמר. הרב תמיד בקביעות כזאת אמר שהתוועדו חמישי, שישי, שבת. זה ג' יומים. יומיים כי ראש השונה זה יומיים. 2 יומים, ספקת דיימי, וראש השונה יהיה מעריכת. אז לכן זה יומיים, יוטס חוף. זה הכל מכוון למיילה, יוטס חוף. אבל השבת זה גם אחרי שבת, ממשיכים מזה לשבת. אז שמחר בבית באים לעשות קידוש, צריכים לעשות קידוש של התסכיסלב. צריכים לדבר בבית על התסכיסלב. אם מחר בליל שבת, בסעודה, לא ידברו על התסכיסלב בכל רעש גודל, עד כדי כך שבני הבית יתחילו לרקוד, אז סימן שאתה עובד זר. אתה יכול לנסוע לדרום תל אביב. אבל אם אתה מחר בבית תדבר על התסכיסלב, ואתה תדבר שהתסכיסלב זה ראש השונה, והיום אנחנו בראש השונה, והיום נותנים חסידות לעולם, והיום נותנים עונג, והיום כותבים, והיום אני רוצה לקלוט את זה, והיום יורד אור חדש שלא היה מעולם, כי כל התסכיסלב יש אור חדש מחדש, אז האלתר רבי יהיה אצלך בבית מחר, והאלתר רבי אמר מי שישתתף איתי, שיהפוך להיות שותף איתי. כל מי שבא לפה הוא שותף, בלי ספק.
כל מי שרצה להיות הוא גם שותף. אבל, צריכים לקחת אחריות על הכל. צריך לקחת אחריות על הכל. צריכים ללמוד חסידות בחיות. אם לומדים חסידות בחיות, פועלים עם יהודי שני, ולא מפקירים שום דבר. אי אפשר להפקיר. אין אפשרות להפקיר. לבעל הבית אין אפשרות להפקיר. אין אפשרות להפקיר. חיים לחיים. זה ההבטחה. ההבטחה היא שמי שיהיה שותף שלי, אז אני מוציא אותו, כי אם הוא שותף הוא לוקח אחריות. מי שישתתף להיות שותף זה הווידה להיות שותף. מי שישתתף להיות שותף, אז זה הווידה. הוא לא אמר אני מברך. מי שישתתף איתי יהיה שותף איתי. חיים, יש ויזה, אל תראה יש ויזה. חיים לחיים. חיים. דיבוס דף מחם ברוכה אחרינו ולנזיך מחם ברוכה אחרינו.